שלום וברוכים הבאים להרצאה שלי בנושא השקעות בשוק ההון וקריפטו. חשוב לי לומר מראש שזו אינה הרצאה מקצועית וגם לא ייעוץ כלשהו להשקעה. אינני יועץ השקעות, השכלתי העיקרית היא הנדסת מחשבים. יתרה מכך, אני גם לא מוכר קורס או סדנה, וגם אין לי קבוצת משקיעים שאני רוצה לחבר אתכם אליה. אז מדוע אם כך החלטתי בכל זאת ללמד את נושא ההשקעות ולייצר מצגת? משום שאני חושב שזהו נושא חשוב, שראוי שיהיה נגיש ומובן לכולם. ברוב בתי הספר עדיין לא מלמדים אותו, והרבה אנשים לא מכירים את המושגים בתחום, ולא יודעים כיצד התחום הזה פועל. אצל מרבית האנשים שלא למדו כלכלה בצורה מקצועית, כסף הוא ערך נתון. סכום מסוים שאיתו אתה הולך לקניון או לסופר, ורוכש X מוצרים. אותם אנשים לא רואים בכסף מכשיר שעובד עבורם, ולכן גם לא ישקיעו אותו על מנת שייצר עבורם ערך. בהרצאה היום נזכור את מרבית המושגים בתחום ואת המשמעות שלהם. נבין את ההבדלים בין סוגי השקעות, נבחן את היעילות של אסטרטגיות השקעה שונות, וגם נזכור שירותים ואפליקציות שמאפשרים לנו להשקיע. בתום ההרצאה יהיה לכם סט מושגים בסיסי להמשיך ללמוד ולחקור את התחום בעצמכם. לאחר שהבנתם את הבסיס וראיתם דוגמאות, ואתם כבר יודעים איך לעבוד עם הכלים השונים. צפייה מהנה. אז היום בהרצאה נלמד את הנושאים הבאים. מהן הסיבות להשקיע כסף? מדוע למשל לא להשאיר אותו פשוט בבנק? מה זו אינפלציה ולמה ערך הכסף נשחק עם הזמן? מה ההבדל בין פיקדון להשקעה? ספוילר, גם השקעה היא סוג של פיקדון. מה ההבדל בין נייר ערך למניה? יש כמה סוגים של ניירות ערך ונזכור אותם. נבין מהי קרן סל וקרן מחקה, מהן אגרות חוב ומהי קופת גמל להשקעה. נעמוד על ההבדלים העיקריים בין שוק הקריפטו לשוק ההון, ואיך משקיעים בקריפטו. יש הרבה דמיון, אבל גם לא מעט שוני. נסביר מהו הערך שעומד מאחורי ביטקוין, איתריום, לייטקוין ומטבעות מבוזרים נוספים. האם בעצם עומד מאחוריהם אוויר, או שמא יש לכל מטבע את החשיבות שלו. נסביר מה זה מדד, ואת סוגי המדדים השונים. למשל, מה זה מדד תל אביב 125 בישראל, ומה זה מדד S&P 500 בוול סטריט. מה הוא מייצג ואיך הוא כלי בסט מכשירי ההשקעה שלנו. נבין את המיסוי, העמלות, מתי צריך רואה חשבון, ואיך לבחון כדאיות להשקעה מול הוצאות נלוות. נזכור את כל סוגי הפקודות של קנייה ומכירה בבורסה, ומתי משתמשים בכל אחת מהן. נבין אסטרטגיות שונות להשקעה, ומהי התועלת בכל אחת מהן. נסביר מושגים שונים כמו ארביטראז', דיבידנד, תמחור מקדים, ליקווידיציות ועוד. נכיר מספר בורסות עיקריות, אפליקציות ושירותים שמנגישים לנו כמשקיעים את האפשרות להשקיע. ונבין את ההבדלים בין בורסות בישראל לבורסות בעולם ומהן מניות דואליות, כלומר מניות הנסחרות ביותר מבורסה אחת בו זמנית. נבין גם מה ההבדל בין מחירה בבורסה, שהיא מחירה שנעשית בצורה של עמית לעמית, לבין מחירה דרך ברוקר, בית השקעות. לבסוף נערוך טריוויה קצרה שתבדוק כמה אנחנו כבר מבינים בהשקעות. אז מי אני ומה בעצם אני עושה פה? אני משה, מהנדס מחשבים, מתכנת פול סטאק ומנהל פרויקטים, בעל ערוץ המחשב כמקצוע ביוטיוב. בין היתר חיברתי את רב המחר, משימה היסטורית בעולם המחשב, ואני גם הבעלים של מנוע החיפוש מראה מקום ושל חברת בינונמי. אני אשמח אם תלחצו לייק ותירשמו לערוץ, ויעזור לי להעלות אליו תכנים נוספים בהמשך. לפני שאנו צוללים למושגים בשוק ההון, ננסה להסביר מדוע בכלל צריכים להשקיע כסף. הרי אם יש לנו כסף, אז נשים אותו בבנק או בקופה, וכשנרצה אז נשתמש בו,
ונקנה מה שאנחנו רוצים, לא ככה? יש כאלה שאף יגדילו לעשות ויחביאו את המזומן שלהם בכספת, או כפי שהיו אומרים פעם, מתחת לבלטות. אז זה אומנם נכון לסכומים קטנים, סכומים שהם עד שווי של משכורת בודדת או שתי משכורות. אבל בסכומים גדולים כסף שלא מושקע נשחק לאורך זמן, כלומר יכול לקנות פחות לאורך זמן. לאורך שנים השחיקה הזאת הולכת ונעשית משמעותית. שחיקה של ערך הכסף לאורך זמן נקראת אינפלציה. תכף נציג גם חישוב מתמטי, אבל קודם נבין איך בעצם זה קורה. מהם השלבים הכלכליים שגורמים לכסף שלנו לקנות פחות? אז ככה, בשלב הראשון ממשלות מוציאות יותר כסף ממה שהן מכניסות ומגיעות לגירעון תקציבי. אותן ממשלות רוצות לגייס את הכסף הזה בחזרה על מנת לסגור את הפער, אבל הן לא רוצות להיפגע פוליטית ולכן גם לא רוצות להעלות מיסים או לקצץ בשירותים ולהגדיל את הגירעון. לשם כך, בשלב השני, אותה ממשלה פונה לבנק המרכזי של אותה המדינה ובאמצעותו קונה אגרות חוב ממשקיעים. מה זה אגרות חוב? אגרות חוב ממשלתיות או אג"ח ממשלתי הן מעין שטרי חוב, כתב התחייבות, שהממשלה נותנת למשקיעים בו היא מתחייבת להחזיר את הכספים בתוך כמה שנים בתוספת ריבית. בצורה זו משקיעים פרטיים יכולים למעשה לתת הלוואה או שווה הלוואה לממשלה מכסף פרטי והמשקיע יקבל על כך תשואה. ניגע בנושא הזה בהמשך ההרצאה כשנסביר על ניירות ערך ועל השקעות מוסדיות. אבל נחזור לנושא האינפלציה. בשלב השלישי הבנק קונה את האג"ח מהמשקיעים. אגב, בעבר הבנק היה קונה את האג"ח ישירות מהממשלה, אבל עקב שינויים בחוקים הכלכליים היום רוב הממשלות מוכרות את האג"ח ישירות למשקיעים, והבנק קונה אותו מהמשקיעים מאוחר יותר. כדי לקנות את האג"ח מהמשקיעים, הבנק המרכזי למעשה מייצר עוד כסף דיגיטלי. בעבר הכסף לא היה דיגיטלי אלא בשטרות, ולכן השלב הזה גם נותר עד היום עם הכינוי הדפסת כסף. אבל העיקרון הוא שבעצם הבנק מגדיל הלכה למעשה את כמות הכסף הכוללת שקיימת במשק בצורה חוקית. כאשר הבנק קונה את האג"ח מהמשקיעים, למשקיעים נוצר כעת כסף נזיל פלוס תשואה שחוזר בעצם לשוק. נוצר פה מצב שיש יותר כמות של כסף במשק, אך כמות הסחורות ואפיקי ההשקעה לא עלו בהתאמה. לכן בשלב הרביעי הביקוש גדל בעוד ההיצע נותר בעינו, דבר הגורר עליית מחירים. אבל בזמן הזה הכסף שלא היה מושקע או שלא נוצל יכול עכשיו לקנות פחות סחורה כי המחיר של הסחורה עצמה עלה. כך מתרחשת אינפלציה. לצורך ההדגמה בואו נראה חישוב מתמטי קצר על פני טווח של 5 שנים. נניח שברשותנו 100,000 שקלים שחסכנו אך שאינם מושקעים, ונניח כי האינפלציה השנתית במדינה היא 3%. זה אומר בעצם כי הסחורות עולות בתום כל שנה קלנדרית ב3% ממחירן בתחילת השנה. לכן השווי של הכסף שלנו בתום כל שנה קלנדרית הוא השווי המקורי חלקי 1.03. אם כן, בואו נפתח מחשבונים. בתום השנה הראשונה הכסף שלנו יגלם שווי של 100,000 חלקי 1.03 שהם 97,087 שקלים. בתום השנה השנייה שוב נחלק ב-1.03. הכסף שלנו יגלם שווי של 94,259 שקלים. בתום השנה השלישית הכסף שלנו כבר יגלם שווי של 91,514 שקלים. בתום השנה הרביעית הכסף שלנו כבר יגלם שווי של 88,849 שקלים. ובתום השנה החמישית הכסף שלנו כבר יגלם שווי של 86,261 שקלים. כלומר, אותו הכסף שחסכנו לאחר כ5 שנים שהחזקנו אותו בצד, כבר מגלם הפסד כולל של 13.74% מערכו ההתחלתי.
ומה אם היינו מחזיקים אותו 10 שנים? ההפסד פה הוא ברור. אז רגע, למה לא לסגור את אותם 100,000 השקלים בפיקדון ואז לקבל עליהם ריבית? המחשבה כאן היא נכונה. ריבית היא בהחלט כלי שעוזר לשמור על ערך הכסף על ידי כך שהבנק משתמש בכסף שלנו כדי לתת הלוואות לאנשים שזקוקים לסכום כסף מיידי, וגובה מהם ריבית שאת חלקה לוקח אחר כך לעצמו ואת חלקה נותן לנו. כך הכסף שלנו מייצר ערך. אבל עם פיקדונות יש שתי בעיות. הבעיה הראשונה היא שלא תמיד הריבית במשק גבוהה. ריבית גבוהה במשק מקשה על גיוסי הון, ולכן גם מקשה הן על עסקים בתחילת דרכם והן על החזרי חוב בריבית דריבית, כמו למשל משכנתא. לכן רוב הממשלות תומכות בהורדת ריבית משום שזו הדרך לעידוד צמיחה במשק. אולם אם הריבית השנתית על פיקדונות היא לצורך העניין 2.5% בעוד האינפלציה השנתית היא 3%, אזי הרווח השנתי שעשינו מהפיקדון מגלם הפסד בפועל. הבעיה השנייה עם פיקדון הוא הזמן שבו הכסף אינו נזיל עבורנו. אם תנסו לסגור בבנק כסף לפיקדון קצר מועד פק"ם, תגלו שהריבית אינה אטרקטיבית ולעיתים אף אינה שווה את פרק הזמן שבו הכסף סגור, ושוב מגיעים להפסד דה פקטו. לכן בשורה התחתונה, על מנת לקבל ריבית אטרקטיבית על פיקדונות נדרש סכום כסף גדול וסגירה של הכסף לתקופה ארוכה. בנוסף ראוי לציין שסגירה של הרבה כסף לתקופה ארוכה היא סיכון כשלעצמו. מה אם בדיוק תהיה לנו הזדמנות לעבור דירה ונצטרך את הכסף? נצטרך פתאום לקחת הלוואה בריבית גבוהה יותר ממה שמקבל הכסף ששוכב לנו בפיקדון ונעול משימוש. ומה אם פתאום תגיע שנה עם אינפלציה משמעותית? לא יהיה ניתן לעבור למסלול אחר עד שהכסף ייפתח. בכל המקרים הנ"ל נצא לבסוף בהפסד. לכן מכשירי החיסכון הקלאסיים שכולנו מכירים הם אומנם טובים, אבל הרבה פעמים לא מייצרים לנו את התשואה הרצויה. כלומר, הכסף לא עובד בשבילנו, ובמקרה הטוב הוא אולי ישמור על ערכו, במידה ונסכים להיפרד ממנו לתקופה ארוכה מספיק. אוקיי, אז מה הבעיה? במקום לסגור כסף בפיקדון, בואו נקנה נכס, כלומר דירה להשקעה. נכון, דירה היא פתרון מצוין להשקעה, אבל גם בהשקעה הזו יש שתי בעיות. הבעיה הראשונה היא שלמרבית האנשים פשוט אין מספיק הון עצמי לקניית דירה. דירה זולה במרכאות בישראל עולה נכון לסוף שנת 2025 בין 1.2 ל-1.4 מיליון ש"ח, תלוי באזור בארץ. אגב, אם ממש נרחיק לצפון הרחוק למשל, נמצא אולי דירות זולות יותר, אבל המרחק מאזורי הביקוש מקשה הן על ההשקעה, הן על הניהול שלה, והן על מציאת שוכר בשכר דירה בסכום שיצדיק את ההשקעה הראשונית. אז בואו נלך על הכי זול שאפשר בערים הגדולות, שזה לצורך העניין 1.2 מיליון שקל. על דירה ראשונה יחידה הבנק ידרוש רק במרכאות 25% הון עצמי, אבל על דירה להשקעה הבנק כבר ידרוש 50% הון עצמי, כלומר במקרה שלנו 600,000 שקלים. למי שיש הסכום הזה בצד בתוספת 150,000 שקל להוצאות נלוות, כלומר כ-750,000 שקל, לרבות זה שאין לו משכנתא קיימת, דירה להשקעה היא פתרון לא רע עבורו. הוא יקנה את הדירה, ייטול משכנתא של כ-600,000 שקל, ויהיה לו נכס שגם שומר על הערך שלו מול השוק לאורך זמן, וגם מניב לו תשואה על ידי השכרתו. אבל אז נכנסים לבעיה השנייה כאן. נטילת משכנתא זה אומר שתשלם לבנק בחזרה יותר מהערך שנטלת. כלומר, בפועל נכנסת לחוב של יותר מ-600,000 השקלים שנטלת, וגם נדרשת למשכן את הנכס, ולמעשה אלו אותם הסיכונים שנטלת גם כשקנית את הדירה הנוכחית שלך, זו שאתה מתגורר בה. אז כל עוד שיש לך שוכר שמשלם בזמן
והכל דופק כמו שעון, אז הכל טוב, אפילו מצוין. אתה סוגר את החודש בלי בעיה. אבל אם נתקעת עם סוחר גרוע שמאחר בתשלומים, אתה נתקע לא רק עם המשכנתה, אלא גם עם חובות שהנכס עשוי לצבור, כגון חוב לארנונה למשל. בשורה התחתונה, השקעה בנדל"ן היא השקעה טובה, אך מתאימה בעיקר למי שיש לו בצד כסף והרבה, כלומר מעל 700,000 שקל, ומצד שני הוא מוכן לקחת את הסיכון של להיתקע עם נכס לא מושכר או עם סוחר בעייתי. לכן ההשקעה הזו היא טובה, אפילו טובה מאוד, אבל לא מתאימה לכל אחד. אז אמרנו, יש לנו קצת כסף בצד, אבל הוא לא מספיק להשקעה בנדל"ן, וגם קשה לייצר ממנו ערך על ידי פקדונות. אז מהן האפשרויות האחרות? בהרצאה היום אני סוקר שני סוגי השקעות אחרים, שגם הם סוג מסוים של פיקדון, שוק ההון וקריפטו. ואולם ראוי לציין ששני מכשירי ההשקעה האלה הם מכשירים בסיכון. סיכון הכוונה שסכום הכסף שהשקעתם הופך להיות תנודתי, וכמו שהוא יכול לעלות הוא יכול גם לרדת. היתרונות בהשקעה בשוק ההון הוא שהכסף נזיל בדרך כלל לאורך כל התקופה, ולאורך זמן גם תראו תשואות גבוהות יותר מאשר בפקדונות. החיסרון הוא שאם תרצו לפדות את ההשקעה, כלומר למכור בטרם הגעתם למחיר היעד, אתם תצאו בהפסד, או במקרה הפחות גרוע באי רווח, כלומר בזבזתם את הזמן שבו הכסף יכול היה להיות מופקד בפיקדון. לכן על מנת להשקיע בשוק ההון צריך לטעמי שיתקיימו כמה תנאים עיקריים. 1. היכרות עם השוק, עם המושגים השונים ואיך הדברים בו פועלים. בהרצאה היום אני מכסה חלק ניכר מהמושגים וסוקר אסטרטגיות השקעה. זה יעזור לכם לעשות את הצעד הראשון וייתן לכם כלים, אבל זה לא בהכרח אומר שלא יהיו דברים שתצטרכו ללמוד בהמשך גם בעצמכם. נדרש שיהיה לכם בצד כסף להשקעה, ולהלן נקרא לו התקציב. מדוע אני קורא לו כך? כי כפי שבפיקדון ארוך טווח בבנק אתם נפרדים מהכסף לשנה או שנתיים ומודעים לכך שמדובר בכסף נעול שלא ניתן להשתמש בו לאורך תקופה ארוכה, גם בהשקעות אתם לא משקיעים מכסף שהוא מיועד לאוכל או לבגדים או לכל דבר אחר בשוטף. מדובר בכסף נפרד שאותו אתם מוכנים לא לראות להרבה זמן. כמה הרבה? קחו בחשבון בין 2 ל4 ונבין מאוחר יותר את הסיבה בהמשך ההרצאה. עוד דבר שנדרש פה הוא סבלנות והרבה ומוכנות לסיכון. כשאני אומר זאת אני מתכוון לכך שתהיו מוכנים פסיכולוגית לראות את הכסף שלכם מוחק חלק מערכו ועדיין להתמיד בתוכנית ההשקעה שלכם. זה לא משהו שמסתגלים אליו ביום אחד, זה משהו שדורש עבודה פסיכולוגית, וככל שתתאמנו על זה עם השקעות קטנות תהיו מוכנים לזה פסיכולוגית בהשקעות גדולות יותר. אני שב ומזכיר לכם שהכסף שלכם, גם אם הוא מוחזק בעובר ושב, מוחק חלק מערכו מדי יום. ההבדל הוא שאתם לא רואים את זה, משום שאתם רואים כל יום בחשבון הבנק את אותו המספר. אתם שמים לב לזה רק כאשר אתם הולכים לסופר לקנות גבינה ופתאום היא עולה 7 שקלים במקום 5, והסברנו בדיוק לפני 2 דקות מדוע זה קורה. תנאי נוסף להשקעה הוא פיזור סיכונים. במהלך ההרצאה נלמד איך לפזר ולמזער סיכונים, ובכל מקרה דעתי האישית היא שאין להשקיע במכשירים בסיכון גבוה מעל 30% מההון הקיים שלכם. נלמד אם כן איך לפזר את ההשקעות, כמה להחזיק עדיין בפקדונות, ומהם המכשירים בשוק ההון הנחשבים כסיכון נמוך. יש כמה כאלה. אז לפני האיך נלמד קודם את המה ונכיר מהם מכשירי ההשקעה תוך סקירת מספר מושגים. שוק ההון מתחלק לשני חלקים עיקריים, ניירות ערך וקרנות, כאשר כל אחד מהם מייצג סוג שונה של צורת ההשקעה. ניירות ערך הם מסמכים פיננסיים שמייצגים זכות כלכלית וניתן לסחור בהם, כלומר למכור ולקנות אותם בבורסה. לניירות ערך יש 2 קטגוריות עיקריות. הסוג הראשון הוא מניות. מניה מייצגת בעלות חלקית בחברה שעברה הנפקה. מי שמחזיק במניה הוא למעשה שותף בחברה,
זכאי להשתתף בהחלטות באמצעות הצבעה באספה הכללית, לקבל דיבידנדים שהם חלוקת רווחים, נרחיב על מושג הדיבידנד בהמשך, ולחלוק בנכסי החברה במקרה של פירוק. מניות הן מכשיר השקעה בעל סיכון גבוה למדי, אך גם עם פוטנציאל לתשואה גבוהה. כשאני מסביר את המושג של מניה למשקיע נדל"ן למשל, אני מבקש ממנו לדמיין דירה שעלותה 3 מיליון שקלים, שחלקים מהבעלות עליה הוצאו למיליון אנשים, כלומר 3 שקלים למניה על הדירה. אם בעתיד השכונה תגדל ותהפוך לי מפוארת, אז גם הביקוש לאותה דירה יגדל, מה שיעלה את ערך המניה, ואז אותם בעלי מניות יוכלו למכור את חלק הבעלות שלהם ביותר מ3 שקלים ואולי אף הרבה יותר. אבל אם השכונה תהפוך לשכונת פשע, כולם ירצו לצאת מהעסקה ולמכור, אבל אז לא יהיו הרבה קופצים על העסקה, ולכן מחיר המניה ילך וירד ככל ששם השכונה יושחר בעיני הציבור. בשורה התחתונה, השקעה במניה היא השקעה בחברה ומדמה את מושג האקזיט. אם החברה שהשקעת בה מדשדשת, אז בינתיים הכסף שלך לא רואה רווחים ואפילו מפסיד. אבל אם החברה מצליחה ומשגשגת, אז אתה יכול לעשות אקזיט ולצאת ברווח נאה. אגרות חוב הן סוג של הלוואה שמשקיע פרטי נותן לחברה או למדינה. המשקיע מקבל ריבית קבועה או תקופתית, ובתום התקופה מחזירים לו את סכום ההשקעה. באג"ח אין זכויות ניהול או הצבעה כמו במניות, והן בדרך כלל נחשבות לבעלות סיכון נמוך יותר ממניות. בשורה התחתונה, אג"ח שווה הלוואה לגוף או מוסד ממשקיע פרטי. קרנות הן כלי השקעה שמאגד כספי משקיעים להשקעה במגוון נכסים. להלן נקרא למגוון הזה תיק ההשקעות. הקרנות מנוהלות בדרך כלל על ידי ברוקר מקצועי. לקרנות יש מספר סוגים עיקריים. קרנות מחקות אלו קרנות שבאות להעתיק מדד מסוים, כמו תל אביב 125 או S&P 500, מיד נרחיב על נושא המדדים. קרנות אלו מנהלות בצורה פסיבית ולא בקנייה אקטיבית, ומטרתן לשקף או לחקות את ביצועי המדד. קרנות אג"ח אלו קרנות שמשקיעות בעיקר באגרות חוב, ובכך מציעות הכנסה קבועה יותר וסיכון נמוך יחסית. קרנות סל או באנגלית ETF הן קרנות שמשקיעות בניירות ערך בודדים ונסחרות בבורסה כמו מניות רגילות, עם יתרון בנזילות וגמישות מסחר. לסיכום, למשקיעים בשוק ההון מתאפשר לבחור בין השקעה ישירה בניירות ערך או השקעה עקיפה דרך קרנות עם ניהול מקצועי ועם אפשרות לפיזור סיכונים. ההבדל המרכזי הינו בין שתי דרכי ההשקעה עצמן. השקעה ישירה בניירות ערך, מניות או אג"ח, שבה המשקיע קונה בעלות ישירה, לבין השקעה בקרנות המאגדות ומשקיעות עבורו בנכס אחד או יותר, עם אפשרות לפיזור ותחזוקה מקצועית של התיק. עוד מכשיר השקעה שהוא למעשה יותר מכשיר חיסכון מאשר מכשיר השקעה, הוא קופת גמל להשקעה או בקיצור גמ"ש. הרעיון הוא מכשיר השקעה הדומה בהתנהגותו לקרנות, אבל עם הפקדה חודשית קבועה ודמי ניהול. ראשית, ההפקדה החודשית הקבועה מנטרלת במשהו את התנודתיות של הקרן, בעיקר במקרים בהם הקופה מוצמדת למסלול מנייתי. ומצד שני, הכסף שכבר קיים בקופה כבר מוצמד למשהו, מדדים או מניות, וכך צובר תשואות. שנית, קופת גמל להשקעה מנסה גם לנצל את היתרון של ריבית דריבית. לדוגמה, נניח ובכל חודש מפרישים לקופה 5,000 שקלים, כך שבכל שנה מפרישים בסך הכל 60,000 שקלים. נניח בשנה החולפת התשואות היו 7%, ודמי הניהול היו 0.8% מהקרן, כלומר 60,000 שקלים כפול 0.992 כפול 1.07, שהם שווים בעצם 63,686 שקלים. הסכום המוצמד כעת בקופה הוא ההשקעה פלוס הרווחים, ולכן אם בשנה הבאה שוב התשואה תהיה 7%, היא כבר תהיה 7% מסכום גבוה יותר מאשר רק 120,000 השקלים שהופרשו על ידינו, בצורה דומה לתשואות ריבית דריבית בפיקדון ארוך טווח בבנק. יתרון נוסף וגדול מאוד של קופת גמל להשקעה על פני השקעה רגילה בקרן היא היכולת למשוך את הסכום כקצבה מעל גיל 60 ללא מס רווחי הון,
משהו שמזכיר מאוד חיסכון פנסיוני, למעט המרכיב הביטוחי. לאחר שהבנו במה ניתן להשקיע, נבין גם מה זה מדד. ההבנה בנושא המדדים רלוונטית בעיקר כאשר משקיעים בקרנות מחקות, ופחות כאשר משקיעים בנייר ערך בודד. אז מה זה מדד? מדד הוא כמו תיק מאגד שמכיל מניות של כל החברות הגדולות במדינה, או כל המניות מתחום ספציפי. מדד גם אמור לייצג איך מרגיש השוק כולו. אם כל המניות בתחום מסוים עולות, אז המדד עולה. אם המניות מאותו התחום יורדות, אז המדד יורד, ומבינים שהתחום כולו נחלש. למה צריך מדד? אז את הסיבה הראשונה כבר אמרנו, לדגום את כלל המניות בתחום מסוים. אך בהקשר שלנו של השקעה, המדד מאפשר לנו במקום לקנות 100 מניות בנפרד, לקנות קרן מחקה שעוקבת אחרי המדד, ולקבל את התשואה המגולמת של כלל 100 המניות יחד. אגב, חשוב לציין שלא תמיד כל חברה מקבלת את אותו האחוז היחסי במדד. פעמים רבות חברה גדולה יותר מקבלת ייצוג גבוה יותר. דוגמאות למדדים בולטים בישראל בבורסת תל אביב. תל אביב 125 מייצג את 125 החברות הגדולות בבורסת תל אביב, שמהוות כמעט 90% מהשוק. תל אביב 35 מייצג את 35 החברות הגדולות בבורסת תל אביב, למשל חברת טבע. תל אביב בנקים מייצג את מניות הבנקים הגדולים, למשל לאומי, הפועלים ובנק דיסקונט. תל אביב טכנולוגיה מייצג מניות של חברות סייבר וביומד מובילות, למשל צ'ק פוינט. תל אביב נדל"ן מייצג את מניות חברות הנדל"ן והבנייה הגדולות. מדד רשתות השיווק מייצג את מניות המרגולים הגדולים, למשל שופרסל ורמי לוי. תל בונד 125 הוא מדד שמייצג אגרות חוב קונצרניות, כלומר חובות של 125 חברות במשק. דוגמאות למדדים בולטים מחוץ לישראל בבורסות ניו יורק. מדד S&P 500 מייצג את 500 החברות הגדולות בכלכלת ארצות הברית, למשל אפל ואנווידיה. נסדק מייצג את 100 חברות ההייטק הגדולות, למשל אמזון וטסלה. מדד דאו ג'ונס מייצג 30 חברות ענק, רובן מסורתיות, למשל מקדונלדס. מדד ראסל מייצג 2,000 חברות בצמיחה מהירה, ויש לציין שמדובר במדד בסיכון גבוה במיוחד. בהמשך ההרצאה אציג דוגמאות כיצד ניתן להשקיע בקרן מחקת מדד על מנת לייצר השקעה סולידית יחסית, אך עדיין עם פוטנציאל תשואה גבוה לאורך זמן. אז כעת שהבנו מה זה נייר ערך ומה זה מדד, איך משקיעים? קודם כל נבין אילו בורסות יש בישראל ובעולם ואיך עובד המסחר. בישראל קיימת הבורסה לניירות ערך בתל אביב, שנמצאת ברחוב אחוזת בית בעיר תל אביב. בבורסה בתל אביב נסחרים ניירות ערך ישראליים וניירות ערך דואליים. על ניירות ערך דואליים נדבר מיד. כמו כן נסחרות בבורסה בתל אביב אגרות חוב מקומיות וקרנות סל ישראליות. תעריפי ניירות הערך מסיבות היסטוריות כאלו ואחרות נקובים באגורות ולא בשקלים. אגב, הבורסה בתל אביב גורמת לעתים לבלבול כפול. בלבול ראשון נובע מכך שבעבר היה מקום משכנה של הבורסה ברחוב אחד העם בתל אביב, ולכן העיתונים והפורטלים הכלכליים עדיין נותנים לעתים כותרות לכתבות שלהם כמו מה קורה באחד העם, אף שזהו כבר אינו משכנה של הבורסה. בלבול שני קורה אצל אנשים שאינם מתחום הכלכלה. כאשר הם שומעים על הבורסה, הם ישר חושבים על העיר רמת גן. שם יושבת בורסת היהלומים, שאחד מבנייניה אף נפגע במהלך המלחמה עם איראן. בעולם קיימים מספר בורסות גדולות. בניו יורק קיימות שתי בורסות, בורסת ניו יורק ובורסת הנסדק. בורסת ניו יורק נמצאת ברחוב וול סטריט בניו יורק, ולכן גם מכונה כך, בדיוק כפי שבורסת תל אביב מכונה אחד העם. ובורסה זו עוסקת במניות כלליות ואגרות חוב. לעומתה בורסת הנסדק שוכנת בטיים סקוואר ועוסקת בעיקר במניות הטכנולוגיה. תעריפי ניירות הערך בבורסות ניו יורק נקובים בדולרים. בורסות גדולות נוספות שראוי לציין
אם כי פחות רלוונטיות לישראלים, הן הבורסות בלונדון, בטוקיו, בשנגחאי ובמומבאי. איך עובד המסחר? בעבר, עד שנות ה-90 בערך, המסחר בבורסות תל אביב וניו יורק התבצע דרך ברוקרים, מתווכים, וללא גישה למשקיע פרטי. הברוקר היה גובה מהמשקיעים עמלה, מגיע פיזית לבורסה, ומוכר או קונה את המניות לפי ההוראות שהוכתבו לו. בישראל ניתן היה גם לסחור באמצעות הטלפון, דרך משרדי בנקים ובשעות שהוגדרו מראש. היום העניין פשוט הרבה יותר. באפליקציות של הבנקים הגדולים קיימת אפשרות לקנייה ומכירה של ניירות ערך, כמו למשל באפליקציית הבנק הבינלאומי. לבנקים שלא מאפשרים מסחר דרך האפליקציה שלהם, מאפשרים בדרך כלל מסחר דרך האתר הראשי שלהם או דרך אפליקציה ייעודית שנבנתה לכך. דוגמה טובה לכך היא אפליקציית לאומי טרייד. שימו לב שנכון לזמן בניית המצגת, הבורסה בתל אביב לא מאפשרת פתיחת חשבון למסחר באופן ישיר באתר שלה, שאינו דרך בנק או בית השקעות מוכר. מה זה בית השקעות מוכר? יש מספר בתי השקעות בישראל, ודרכם נהוג להשקיע בעיקר בקרנות סל וקרנות מחכות. בתי ההשקעות הגדולים והמוכרים הם אלטשולר שחם, מנור המבטחים, מיטב דש, פסגות, מגדל, הפניקס, כלל, הראל, אקסלנס, IBI וילין לפידות. אם הרשימה הזאת נשמעת לכם קצת כמו רשימה של חברות הביטוח בישראל, אתם לא טועים. מספר גדול של חברות בישראל שמחזיקות תיקי השקעות, מחזיקות גם ברישיון ביטוח. הסיבה היא שהחברות הנ"ל מנהלות תוכנית חיסכון ארוכת טווח, כמו פנסיה או קרן השתלמות, ואלו האחרונות, כפי שהסברנו בתחילת ההרצאה, מחזיקות כספים שחייבים להיות מושקעים, כדי לא לאבד את ערכם. גם כספי הביטוח צריכים להיות מושקעים מאותה הסיבה, אחרת הם יאבדו את ערכם, ולחברת הביטוח לא יהיה מהיכן לשלם ביום פקודה. מה צריך לקחת בחשבון כאשר קונים מניות דרך אפליקציה, ומה לקחת בחשבון כאשר משקיעים דרך קרן סל בבית השקעות? באפליקציה חשוב לקחת בחשבון בעיקר את העמלות. עמלת קנייה ומכירה לרוב היא כ-0.18% מהעסקה, ולרוב יש גם עמלת מינימום שהיא בין 15 ל-30 ש"ח, תלוי באיזו אפליקציה. אם קונים מניה של בורסות חול, העמלה תעלה לכ-0.3% מהעסקה, או לחילופין ייתכנו עמלות חליפין של העברה משקלים למטבע המקומי של אותה הבורסה. בניו יורק זה יהיה מדולרים. בחלק מהאפליקציות יש גם עמלת משמרת, הנקראת גם עמלת החזקה, כלומר עמלה על עצם החזקת התיק, שערכה הוא כ-0.2% בשנה מערך התיק. בעת מחירה סופרים את כמות הימים שהתיק היה פעיל חלקי 365 כפול האחוז העמלה כפול ערך התיק, וזו עמלת ההחזקה שמשלמים. על השקלול של העמלות בתוכניות ההשקעה נדבר בהמשך, כאשר נזכור אסטרטגיות השקעה. אך חשוב להבין שעל היכולת להשקיע שמספקת לכם האפליקציה תשלמו כסף. ומה בבתי השקעות? שם צריך לקחת בחשבון בעיקר את דמי הניהול. ברוב בתי ההשקעות דמי ניהול ממוצעים מהקרן הם כ-0.8% בשנה מהצבירה, ולרוב אין דמי ניהול מהפקדה, בשונה מהפקדות לפנסיה. דבר נוסף שצריך לקחת בחשבון הן באפליקציות והן בבתי השקעות הוא עניין המיסוי. בישראל מס רווחי הון על פי חוק הוא בשיעור 25% מהתשואה. זה אומר שאם השקעתי 100,000 שקל והוצאתי לאחר שנתיים מהתיק 120,000 שקל אחרי עמלות, אני מגלם בפועל רווח של 20,000 שקל, ולכן 5,000 ש"ח יקוזזו אוטומטית מהכסף שיוחזר לחשבון הבנק. הקיזוז האוטומטי הזה מכונה ניכוי מס במקור, ונעשה בדיוק באותה צורה שמנוכה מס רווחי הון מריבית על פקדונות. כאשר מתבצע ניכוי מס במקור, אין צורך ברואה חשבון ודיווח למס הכנסה.
כשנדבר על קריפטו בהמשך ההרצאה, נראה ששם אין ניכוי מס במקור, ולכן יש צורך בדיווח שנתי למס הכנסה. לגבי קופות גמל להשקעה, גם שם יש ניכוי מס במקור על רווחי הון באופן דומה. אולם, בחלק מקופות הגמל להשקעה, הפיכת הקופה לקצבה מעל גיל 60 מזכה בפטור ממס רווחי הון, על פי סעיף 9א בפקודת מס הכנסה. לכן, אם יש לכם סכום כסף חודשי קבוע להשקעה, ואתם מתכוונים להשקיע לטווח רחוק למשך שנים רבות, קופת גמל להשקעה היא מכשיר ההשקעה האולטימטיבי עבורכם, בתנאי שפיזור הסיכונים שלכם בקופה הוא כזה שמאפשר יציבות תשואתית לאורך זמן ממושך. נדבר בהמשך על איך לייצר יציבות תשואתית בקרן על ידי פיזור השקעות. לגבי שעות מסחר, המסחר בבורסת תל אביב, נכון לזמן בניית המצגת, מתרחש בימים ראשון עד חמישי בין השעות 10 בבוקר עד 5 אחר הצהריים, כאשר בימי ראשון ובכל המועד שעות המסחר מתקצרות. בימי ראשון עד 3:30 בצהריים ובכל המועד עד 1:30 בצהריים. בימי שבתון וערבי חג לא מתנהל מסחר. מסיבות שונות הקשורות בעיקר לפערים בין ישראל לעולם, מנסים במערכת הכלכלית לדחוף לימי מסחר של שני עד שישי במקום ראשון עד חמישי. בבורסות בניו יורק המסחר מתנהל בימים שני עד שישי בין השעות 9:30 ל-4 אחר הצהריים לפי שעון ניו יורק. גם שם לא מתנהל מסחר בחגים ובימי מנוחה. בקריפטו אגב, המסחר מתנהל 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, ונדבר על כך בהמשך ההרצאה כאשר נזכור את המסחר בקריפטו. מניות דואליות ומנגנון ארביטראז'. מניה דואלית היא מניה של אותה חברה אשר נסחרת בשתי בורסות שונות במקביל. למשל, חברה ישראלית כמו טבע או נייס, שהמניה שלה נסחרת בבורסת תל אביב בשקלים או באגורות אם לדייק, וגם בוול סטריט בדולרים. ארביטראז' הוא מנגנון לניצול פער מחירים. מנגנון זה מאפשר לסוחר הפקת רווח מקנייה זולה במקום אחד ומחירה יקרה במקום אחר, כאשר המחירים של אותה מניה לא תמיד זהים במדויק בגלל שעות מסחר שונות, הפרש בשער חליפין ועוד. איך זה עובד בפועל? נניח מניה בתל אביב שווה 4,000 אגורות למניה, כלומר 40 ש"ח, ובנסדק ערכה $11.5 למניה, כלומר 40 ש"ח ו-25 אגורות לפי שער דולר של 3.5 שקלים. הסוחר קונה 1,000 מניות בתל אביב, כלומר משלם 40,000 ש"ח ועוד 72 ש"ח עמלה, כלומר משלם סך הכל 40,072 ש"ח בקנייה. הסוחר מעביר את המניה לנסדק בהמרה דואלית בעמלה של 40 ש"ח, כלומר עד כה שילם סך הכל 40,112 ש"ח. כעת הסוחר מוכר בנסדק את 1,000 המניות שלו במחיר $11.5, כלומר סך הכל יקבל עליהם $11,500 שהם 40,250 ש"ח. נניח כי עמלת המחירה הייתה $26, כלומר 91 שקלים, כלומר המחירה בניכוי העמלה הייתה סך הכל 40,159 ש"ח. הרווח הנקי לפני מס הוא 47 ש"ח, ובניכוי מס רווחי הון כ-31 ש"ח. הרווח הזה נוצר לסוחר תוך שניות ובחלון זמנים קצר מאוד עם פתיחת המסחר. איך מבצעים בפועל קנייה או מכירה בבורסה? כבר הבנו שיש לנו שתי דרכים להשקיע, למעשה 3. הראשונה, לפתוח חשבון בבית השקעות כמו אלטשולר למשל, להצטרף לקרן או לתוכנית, להפקיד אליה כסף ולתת הוראת משיכה כאשר הגיע הזמן לפדות את הקרן. השנייה, בדיוק כמו הראשונה, אבל עם מסחר עצמאי, כלומר ניהול התיק בצורה עצמאית. שיטה זו נקראת ברוקר, כלומר אני נותן פקודה לבית ההשקעות לקנות לי בדיוק כך וכך מניות במחיר X ולמכור לי אותן במחיר Y. להלן נכנה פשוט את בתי ההשקעות בשם ברוקר. השלישית, כמו השנייה,
אבל דרך בנק או אפליקציית מסחר. כלומר מסחר ישיר במניות ואגרות חוב. נתמקד כרגע במסחר העצמאי, האופציה השלישית, ונבין מה זה אומר לתת פקודה. בעבר, כמו שסיפרנו קודם, הברוקר או הסוחר היה יושב מול המסך, ממתין שהמניה תגיע לערך מסוים, ומיד מתקשר לרוכש פוטנציאלי, או מקבל שיחה מרוכש פוטנציאלי, ואז מוכר את המניה. היום הדבר נעשה בצורה ממוכנת, באמצעות אפליקציות מסחר ורישום פקודות. מכניסים לאפליקציה פקודת קנייה או מחירה, והפקודה מתבצעת אוטומטית כאשר יש מי שמוכן למכור לך או לקנות ממך. מי שהכניס את פקודת ההצעה נקרא מייקר, ומי שהכניס את הפקודה שקנתה או מכרה בפועל נקרא טייקר. אלו סוגי פקודות יש. פקודת מרקט, MRK, משמעותה קנה עכשיו במחיר הזמין בשוק, או מכור עכשיו במחיר הזמין בשוק. הפקודה מבטיחה ביצוע מיידי, אלא שהמחיר יכול להיות גרוע, אבל תמיד תהיה עסקה. פקודת לימיט, LMT, קנה במחיר הזה או זול ממנו, או מכור במחיר הזה או יקר ממנו. במידה והמחיר בשוק גרוע מהמחיר הנקוב בפקודה, אתה הופך למייקר, והפקודה ממתינה עד שיהיה מי שיסכים למכור במחיר הנקוב. במידה והמחיר בשוק שווה או טוב מהמחיר הנקוב בפקודה, כלומר יש מי שכבר מוכן למכור במחיר הנקוב, אתה הופך לטייקר והפקודה מתבצעת, כלומר יש לנו עסקה. שימו לב שעסקה גם יכולה להתבצע רק על חלק מהכמות, כלומר החלק שמסכימים למכור לנו, ואז החלק שנותר מהביצוע החלקי ממשיך להמתין בלימיט באותו המחיר. סטופ לוס או STP, מכור כאשר ערך המניה יגיע למחיר הנקוב או נמוך ממנו. סטופ לוס מגן מהפסדים כאשר המניה נופלת בחדות בערכה, כי אתה מפסיק להחזיק במניה ולהסתכן שהיא תיפול עוד יותר לערך זול יותר, כלומר יצאת בהפסד מינימלי. סטופ לימיט או STL הוא כמו סטופ לוס אבל במחיר מדויק. אם המניה צוללת מתחת לערך הזה היא דווקא לא תימכר. בדרך כלל משתמשים בסטופ לימיט פחות מסטופ לוס במחירה, אלא אם אתה רוצה לדייק את מחיר המחירה. בקנייה לעומת זאת דווקא משתמשים בה הרבה, קנה רק אם המחיר הגיע למחיר הנקוב. כך ניתן להיכנס לעסקה בצורה אוטומטית רק כאשר מחיר המניה מתחיל לעלות בחדות. בקיצור, סטופ לימיט הוא טריגר ללימיט רק אם, בעוד שלימיט רגיל הוא כאשר. פקודת לימיט לפתיחה, LMO, היא כמו פקודת לימיט אבל רק לפתיחת המסחר. אם בפתיחת המסחר אין היתכנות לביצוע הפקודה, אזי היא תתבטל. פקודה לימיט לסגירה LMC היא כמו פקודת לימיט אבל רק לסגירת המסחר. אם בסגירת המסחר אין היתכנות לביצוע הפקודה, אזי היא תתבטל. כל הכמות או כלום, FOK. ביצוע הפקודה יקרה רק אם ניתן לבצע אותה על כל כמות המניות שאני רוצה. אם אין מספיק מניות אז הפקודה תתבטל ולא תתבצע חלקית, כלומר לא כמו בלימיט. מיידי או בטל, IOC, ביצוע כל הכמות שאפשרית כעת וביטול שאר הכמות שלא ניתן לבצע כרגע. לא כמו לימיט, שם הפקודה חלקית ונותרת לאחר מכן, וגם לא כמו מרקט, שם הקנייה יכולה להתבצע על מחירים שונים לפי מה שיש בשוק. יש לציין כי קיימות פקודות נוספות כגון שורט שלא נעסוק בהן כעת ונסביר אותן בהמשך. בחלק מהאפליקציות הפקודות המיוחדות גם לא זמינות, זאת מכיוון שהן לא רלוונטיות למשקיע הסטנדרטי. שנייה לפני שאנו עוברים לזכור אסטרטגיות השקעה וגם להציג דוגמאות מתמטיות, נכיר עוד מספר מצומצם של מושגים מהתחום. תמחור מקדים. שוק ההון מושפע מידיעות זהב, מהודעות של הבנקים המרכזיים ומדוחות רבעוניים של חברות. לדוגמה, אם הפדרל ריזרב, הבנק המרכזי של ארצות הברית, הודיע על הורדת ריבית, סביר שבמסחר ביום למחרת נראה עלייה במדדים, כי רוב המשקיעים שהיו על הגדר ייכנסו לשוק. כנ"ל לגבי דוחות רבעוניים של חברה. אם הדוחות הרבעוניים של פריון נטוורק למשל יצאו מצוינים,
סביר שלמחרת המניה תזנק. אבל זה לא תמיד כך. לעתים השוק יודע לצפות מראש בכמה תרד הריבית או כמה הדוחות הרבעוניים יצאו טובים. במקרה כזה, המשקיעים קונים את המניה מבעוד מועד כדי למכור ברווח, ואז בעת הפרסום הרשמי מוכרים בבת אחת כדי לקחת רווחים, ודווקא מורידים את מחיר המניה. באנגלית מבטאים את ההתנהגות הזאת במשפט buy the rumor, sell the news, או בתרגום חופשי קנה את השמועה ומכור את החדשות. הביטוי המקצועי לכך הוא תמחור מקדים. השוק כבר מגלה מבעוד מועד את מחיר היעד שהחדשות היו אמורות לייצר. אני באופן אישי מאוד מקפיד לוודא כשאני נכנס למניה שהשוק לא מתמחר כבר ידיעת זהב צפויה. נסביר בהמשך איך ניתן לוודא זאת. מינוף. בבתי ההשקעות ניתן לקנות מניות שחלקן ממומן לא מכסף שלך, אלא מהלוואה שניתנת לך על ידי בית ההשקעה לצורך הקנייה. כאשר תמכור את המניה, בית ההשקעות יקזז ממך את ההלוואה בתוספת ריבית מסוימת, ואתה תישאר עם ההפרש שהרווחת. למשקיעים חדשים אני אומר, אל תשתמשו במינוף, לא בהתחלה בכל אופן. הפסד במינוף יכול להיות גרוע מאוד עבורכם, ולהשאיר אתכם עם חובות ללא הון עצמי. שורט, או בעברית מכירה בחסר. שורט הוא הימור, תרתי משמע, על ירידת מחיר של מניה. כלומר, אתה מוכר מניה שאין לך ושאלת אותה מהברוקר, ואז קונה אותה בזול אחר כך, מחזיר את המניה לברוקר ומשאיר את עצמך ברווח. נסביר איך זה עובד על ידי דוגמה. נניח ויש מניה שמחירה הנוכחי הוא 40 שקלים ואתה מאמר כי היא תרד ל-30 שקלים. בשלב הראשון הברוקר משאיל לך 100 מניות לא שלך, תמורת עמלה קטנה. בשלב השני אתה מוכר אותן מיד ב-40 ש"ח למניה, כלומר מקבל כעת 4,000 שקל. בשלב השלישי, אם צדקת, המניה יורדת ל-30 שקל. בשלב הרביעי אתה קונה 100 מניות בסך כולל של 3,000 שקל, מחזיר אותן לברוקר ונשאר עם רווח של 1,000 ש"ח בניכוי עמלות. הבעיה, מה אם טעית והמניה עלתה ל-50 שקל? עדיין תצטרך להחזיר לברוקר 100 מניות. אם תחליט לצאת עכשיו, אז תקנה 100 מניות ב-5,000 ש"ח ותחזיר אותן לברוקר. הפסדת 1,000 ש"ח. אם תמתין עוד, המניה יכולה לעלות עוד, ובכל מקרה תצטרך להחזיר לברוקר 100 מניות. ההפסד התיאורטי כאן הוא אינסופי. בפועל, בשלב כלשהו, הברוקר ידרוש חזרה את כל 100 המניות שלו, ותיאלץ לקנות ולהחזיר לו במחיר שיהיה באותו רגע. מסיבה זו, חשבונות שורט הם חשבונות מיוחדים מאוד בבתי ההשקעות. למשקיעים לא מקצועיים, יש להימנע כלל מהשקעות באופן הזה, משום ששורט יכול לסבך אתכם בחובות כבדים, לא פחות מאשר השקעות במינוף, ועם הפסד תיאורטי אינסופי. ליקווידיציה. ליקווידיציה, או בעברית הנזלה, היא מכירה כפויה של כל המניות או נכסי ההשקעה שלך על ידי הברוקר, כאשר אין לך מספיק ביטחונות בחשבון, לרוב עקב מינוף וירידת ערך המניה. הברוקר מנקה את החוב שלך בכוח, בדרך כלל תוך מחירה בהפסד. נסביר איך זה עובד. נניח כי ביצעת השקעה ממונפת וקנית מניות ב-50,000 שקל, מ10,000 שקל שלך ועוד 40,000 שקל ממינוף. המניה ירדה ב-20% ולכן ההשקעה הפסידה 10,000 שקל. בשלב זה אין לך יותר ביטחונות מול הברוקר, כי הפסדת הערך השווה להון העצמי. לפיכך הברוקר מוכר בכפייה את המניות שלך במחיר השוק הנוכחי שהוא 40,000 שקלים, ומחזיר אותם לעצמו. אתה נשאר בלי ההון העצמי שהבאת בהתחלה. ומה אם השוק ירד בינתיים עוד יותר? במקרה כזה אתה בחוב לברוקר. אולם ברוב המקרים הברוקר ייקח מרווח ביטחון וימכור בכפייה את המניות שלך עוד קודם. מה שמחזיר אותנו למסקנה הקודמת. אם אתה משקיע מתחיל, אל תקנה עם מינוף. כפי שהגדרנו בתחילת ההרצאה, קנה תמיד מתקציב.
דיבידנד. דיבידנד הוא כמו בונוס כספי שחברה מחלקת למי שקנה את המניות שלה מתוך הרווחים שהיא עצמה עשתה. העיקרון הוא פשוט, החברה עשתה כסף והיא מחלקת אותו בצורה חוקית של מענק חד פעמי לבעלי המניות שנתנו בה אמון והשקיעו בה. נסביר זאת באמצעות דוגמה. קנינו 100 מניות של בנק גדול בסכום כלשהו, נניח 40 ש"ח למניה. לאחר דוחות רבעוניים מעולים, הבנק מחליט. אנו מחלקים 2% דיבידנד לכל מניה. כלומר, הבנק מעניק בפועל שקל אחד פר מניה. כמחזיקי מניות אנו מקבלים 100 שקל לחשבון שלנו בגין 100 מניות תוך ניכוי מס רווחי הון של 25% מאותם השקלים המנוקה אוטומטית במקור, כלומר קיבלנו בפועל הבנק מענק חד פעמי של 75 שקלים. אילו חברות מחלקות דיבידנד ומתי? לרוב אלו חברות ותיקות ולא הייטק. בדרך כלל הדבר נעשה פעמיים בשנה בתאריכים מוצרים מראש ולרוב לאחר פרסומי דוחות רבעוניים. אם הדוחות הפתיעו לרעה, בדרך כלל החברה תבטל את חלוקת הדיבידנד. אם הדוחות יפתיעו לטובה, בדרך כלל יהיה דיבידנד מוגדל. קווי תמיכה וקווי התנגדות. בדרך כלל המניות הגדולות יש כמות גדולה של משקיעים כולל מוסדיים, כלומר כולל השקעות משמעותיות דרך קרנות וברוקרים. המושג קווי תמיכה מתייחס לערך או טווח ערכים שבו הרבה משקיעים שמו פקודת קנייה כדי להיכנס למניה, ולכן לערך של המניה יהיה קשה לרדת מהמחיר הזה. קווי התנגדות הם הדבר ההפוך, ערך שבו חלק נכבד מבעלי המניות שמו פקודת מחירה על מנת לקחת רווחים, ולכן נראה שקשה יהיה להגיע לערך מניה גבוה מהערך הזה. אם הערך מצליח לעבור את קווי התמיכה או ההתנגדות, אז ניתן לומר שיש פריצה של קו ההתנגדות, ואז מתחילים להסתכל על הקו הבא, כלומר על הערך הבא שבו קבוצת המשקיעים שמו פקודת לקיחת רווחים. נר יומי. נר יומי הוא גרף היסטוגרמי שמציג את כל מה שקרה ממחיר של מניה ביום מסחר אחד, פתיחה, סגירה, גבוה ונמוך. גוף הנר מייצג את הפער שבין מחיר הפתיחה לסגירה. צבע הנר. צבע ירוק משקף עלייה, כלומר מחיר הסגירה היה גבוה ממחיר הפתיחה, וצבע האדום משקף ירידה. מה משמעות הזנבות או הפתילים של הנר? הקו העליון הוא המחיר הגבוה באותו יום, הקו התחתון הוא המחיר הנמוך באותו יום. לעתים מסתכלים לא רק על נרות יומיים, אלא גם על נר שנתי של 52 שבועות, מכיוון שהוא נותן מבט על ביצועי המניה לאורך זמן. מכפיל רווח. מושג חשוב שכדאי להכיר כאשר באים לנתח כדאיות של כניסה למניה הוא מכפיל הרווח. מכפיל רווח, PE, הוא מספר שמראה כמה שנים ייקח לחברה להרוויח בחזרה את המחיר ששילמת על המניה שלה, כלומר לגרום למניה להיות שווה כפליים. דוגמה, אם מניה שווה 100 שקלים והחברה מצליחה לגרום למניה לעלות 20 שקלים בשנה, אזי המכפיל הוא 5, כי תוך 5 שנים המניה תכפיל את עצמה. מכפיל 5 אגב נחשב נמוך מאוד. בדרך כלל במכפיל רווח נמוך, כלומר 5 עד 15, כדאי להיכנס למניה. זה מעיד שהמניה זולה ואתה קונה בזול. ברגע שתהיה עלייה, סביר שהרווח יהיה גבוה יחסית, וגם יפרוץ ביתר קלות את קווי ההתנגדות של המניה. במכפיל גבוה 20 ומעלה, המניה נחשבת יקרה. אמנם זה מעיד שהחברה חזקה ויש לה מניה יציבה, אולם הסיכון לירידה עתידית הוא גבוה, במידה והציפייה לא מתממשת. למשל, לחברה חזקה צופים דוחות רבעוניים חזקים בדרך כלל, ואם הציפייה לא תתממש, אז משקיעים יצאו מהמניה והמחיר ירד או אפילו ייפול. קונצנזוס אנליסטים. קונצנזוס אנליסטים הוא הממוצע של תחזיות המומחים, אנליסטים של בנקים או בתי השקעות, למחירי יעד של המניה או רווחים עתידיים. לדוגמה,
מניה היא בעלת ערך נוכחי של 100 שקלים. במקביל, 10 אנליסטים בכירים נותנים את התחזית שלהם. 5 אומרים לקנות ושמחיר היעד הוא 120 ש"ח. 3 אומרים להחזיק עד שנראה צפי שונה למניה ממה שיש עכשיו. 2 אומרים למכור ושמחיר היעד הוא 80 שקלים. קונצנזוס האנליסטים יהיה לקנות עם מחיר מטרה ממוצע של 105 ש"ח. לרוב קונצנזוס האנליסטים נותן תמונה עתידית טובה לטווח רחוק, במידה ואין תרחישים שוברי שוק. המושג האחרון שנזכור בטרם נעבור לאסטרטגיות השקעה הוא מושג ההשקעה המוסדית. השקעה מוסדית היא כשגופים גדולים כמו קרנות פנסיה, ביטוחים ובתי השקעות קונים מניות ואג"ח בשם מיליוני אנשים, כספים של פנסיה למשל. מדוע הן נקראות כך? משום שגופים אלו מנהלים טריליונים מפנסיות וחסכונות וקונים בכמויות ענק, מיליונים בכל פקודה, על מנת להשקיע את הכספים הללו ולשמור על ערכם. על כך הם מקבלים דמי ניהול מהחוסך, משום שהם בעצם מנהלים לנו את התיק בצורה ששקופה עבורנו. לדוגמה, אם 1% מהפנסיות של כולנו מושקע בבנק לאומי ומניית בנק לאומי עלתה ב10%, אזי הפנסיה של כולנו עלתה ב-0.1% מערכה. עוד דבר שחשוב להבין הוא שברגע שמוסדיים יוצאים ממניה עקב ידיעת זהב שלילית, הם לרוב מפילים את המניה, כי זה יוצר לחץ על בעלי המניות למכור וגם מפעיל הרבה פעמים ליקווידיציות, מה שמוריד את ערך המניה עוד יותר. בשפת העם נוטים לקרוא לזה נבואה שמגשימה את עצמה. כך קרה למשל לאחרונה עם ביטקוין. נגיד הפדרל ריזרב ז'רום פאוול רמז בסוף אוקטובר 2025 על עצירה או התמתנות בהורדת הריביות הצפויה. המוסדים צפו ירידה בביטקוין והפעילו פקודות מחירה. הדבר הפעיל ליקווידיציות רבות ולמעשה העיף את כל הממונפים מהשוק וגרם אקטיבית לירידת הביטקוין לפי מה שהם צפו במרכאות. זוהי בדיוק דוגמה לאיך הסנטימנט בשוק משפיע על השוק בפועל, בין אם בצורה מכוונת ובין אם לא. אז לאחר שהבנו 90% מהמושגים בשוק ההון, בואו נתאמן על להשקיע וגם נבין איך אנחנו מייצרים לעצמנו תוכניות להשקעה שמתאימות כמה שיותר למידותינו שלנו. לרוב ההסברים שלי אני אקח כדוגמה את נתוני העמלות של אפליקציית הבנק הבינלאומי, שאותה אני מכיר הכי טוב באופן אישי, כי לרוב אני משקיע דרכה. אבל זו גם יכולה להיות באותה מידה אפליקציית לאומי טרייד או בלינק או כל אפליקציית השקעות אחרת, ותתאימו את נתוני העמלות שלה כאשר אתם מבצעים את החישוב. אגב, בעבר הייתה גם אפליקציית פפר השקעות, אך היא נסגרה ואוחדה עם לאומי טרייד. בשורה התחתונה, לא משנה באיזו אפליקציה תשקיעו, חשוב שתעשו שני דברים. הראשון הוא לוודא מהי עמלת הקנייה ומהי עמלת המחירה שלכם, כמו גם האם יש עמלות מינימום והאם יש גם עמלת החזקה. הסיבה היא קודם כל כדי לבצע סקר שוק לפני השימוש, ולאחר מכן גם לשקלל את העמלות הללו באסטרטגיית ההשקעה שאתם בונים. הדבר השני הוא לוודא שאתם משקיעים דרך אפליקציה אמינה או דרך ברוקר מורשה. מה זו אפליקציה אמינה? הכוונה לבנק מוכר או בית השקעות מתוך אלה שמניתי למעלה, והסיכוי שאותה אפליקציה תיסגר או תיעלם הוא אפסי. איך אני מפזר את ההשקעות שלי? באופן אישי, כלומר כך אני עושה, אבל לא בהכרח יהיה מתאים לכל אחד אחר, אני אוהב לפזר את ההשקעות שלי בצורה הבאה. כ-20% מהתקציב שלי ילכו לסיכון גבוה, מניות או קריפטו, נסביר על קריפטו בהמשך. כ-20% נוספים מהתקציב ילכו לסיכון נמוך, מדדים או אג"ח. כ-15% מהתקציב שלי ילכו לקופת גמל להשקעה כהפקדות חודשיות.
אותה אני לא אפדה לפני גיל 60, ותכף נפרסם גם מהו התמהיל שלי בקופה. והשאר, 45%, ילכו לפקדונות בנקאיים לטווח ארוך ולא לשוק ההון, אבל עם קונץ קטן של תחנות יציאה. כלומר, ההשקעה נעשית בפקדונות לשנתיים לפחות, אבל מבוזרת למספר פקדונות שנפתחים בזמנים שונים, עם תחנות יציאה של כל 3 חודשים. כאשר אני מפקיד לפיקדון, אני מדבר עם הבנקאי שלי טרם ההפקדה, ושולח את בקשת הפיקדון לחדר עסקאות למטרת הוצאת ריבית מיטבית. אבל הרי התכנסנו כאן לדבר על שוק ההון ולא על פיקדונות בבנק. זה היה אומנם טיפ קטן, איך ניתן לשלב גם פיקדונות בכל העסק. אבל מה שרציתי בסך הכל להסביר הוא שבצורה הזו אני שומר הן על נזילות ההון, למשל לצורך מעבר דירה, הן על ערך הכסף הקיים, והן על פוטנציאל תשואה מספק, כך שגם אם הריבית במשק תירד, אז אני ארוויח מהצד השני בעליית מדדים בשוק ההון, ואם הריבית דווקא תעלה, אז אוכל לפדות את הפקדונות הבנקאיים הקיימים ולמחזר אותם לפקדונות בריבית גבוהה יותר. ככה אני במידה מסוימת נהנה מכל העולמות. אז נחזור למניות ולאסטרטגיות השקעה. יש כמה אסטרטגיות השקעה במניות ומיד נמנה אותן. אך ראשית נזכיר מה נדרש לנו כדי להשקיע בשוק ההון. תקציב, כלומר כסף נפרד לחלוטין מהעובר ושב, סבלנות והרבה, תוכנית עבודה נכונה, והיכולת להתמיד בה גם אם פסיכולוגית זה נעשה קשה. לפני שנזכור את האסטרטגיות עצמן, נבין מהי מחזוריות שוק ההון. כדי שהשוק יגלם עלייה, צריך שיהיו יותר קונים מאשר מוכרים, כלומר שהביקוש יגבר על ההיצע. ברגע שיש פחות תשואה על המכשירים הבנקאיים, כמו למשל עקב הורדת ריבית מתמשכת, שהופכת את התשואה לפקדונות ללא כדאית, או שכמות החברות במשק מצטמצמת, נוצר מצב שיש יותר כסף לא מושקע שזורם לשוק, ואז יש עלייה בביקושים, בעוד ההיצע נותר בעינו או אפילו קטן. למצב כזה קוראים שוק שורי, כלומר שוק בצמיחה. אבל המצב לא נשאר כך לנצח מכמה סיבות. סיבה ראשונה היא שבסוף נגמרים הקונים. המחירים עלו, כולם קנו את מה שהם רצו לקנות, עשו את הרווח שהם רצו, ואין הרבה דם חדש שרוצה לקנות עוד. השוק כבר שבע במידה מסוימת. הסיבה השנייה היא שבדרך כלל לאחר ירידת ריבית מהירה, האינפלציה עולה בקצב מהיר יותר, ואז הבנק המרכזי נאלץ שוב להעלות ריבית. במצב כזה, רוב האנשים שעשו את הרווח שהם רצו בשוק ההון, נוטים לחזור לפקדונות, שהם נכסים בטוחים, וליהנות מהריביות הגבוהות כל עוד אפשר. ההיצע שוב נותר בעינו, אבל הביקוש קטן. סוחרים מתחילים למכור, וזוכרים את עניין הליקווידיציות? ברגע שיש ירידה קצת יותר חדה מהרגיל, ליקווידיציות משתחררות אוטומטית, סטופ-לוסים מתחילים לפעול, ופתאום כל השוק עייף ומתחיל לרדת. למצב כזה קוראים שוק דובי, כלומר שוק בהצטמקות. אבל אמרנו שהממשלות אוהבות להוריד ריבית כי זה מעודד צמיחה, לא? אז ברגע שהאינפלציה מראה תיקון וחוזרת לעצמה, שוב הבנק המרכזי מרשה לעצמו להוריד את הריבית. וכעבור זמן, כשהורדת הריביות נעשה תכופות יותר, אנחנו חוזרים לשוק שורי וחוזר חלילה. לא רק הריבית תורמת למחזוריות של השוק, אלא גם סיבות כלכליות נוספות ואף סיבות גיאופוליטיות. כשנדבר למשל על קריפטו, נראה שלמטבע הביטקוין יש דבר שנקרא אירוע חצייה. נדבר על כך בהמשך ונסביר מה זה, אבל אירוע חצייה הוא דוגמה לאירוע המגלם גם הוא סוג של מחזוריות. מהניסיון ההיסטורי, מחזוריות שוק ההון היא בין 2 ל4 שנים, אבל עם שני סייגים. 1. אין הבטחה לכך, כלומר אין בהכרח ערובה שמה שהיה הוא שיהיה, בעיקר אם יש שינויים דרסטיים בכלכלה, מלחמה מאוד גדולה, פנדמיה כמו הקורונה, או אירוע כלכלי מיוחד שהוא שובר שוק,
כמו למשל פיצוץ בועת הדוט-קום שהייתה ב-2006. הדבר השני הוא שלמרות מחזוריות השוק, תגלו שבטווח של 5 או 10 שנים הוא תמיד עולה בממוצע. יש לכך שתי סיבות. אחת היא האינפלציה שמזרימה תמיד עוד ועוד כסף לשוק. השנייה היא ההשתכללות הטכנולוגית שמנגישה את האופציה להשקיע לעוד ועוד אנשים, ולכן תמיד יש עוד ועוד משקיעים. אז כעת שהבנו שהשוק כמעט מחזורי בין 2 ל-4 והוא עולה בממוצע בטווח הרחוק, אם כי אין ערובה תמידית לכך, נבנה כמה אפשרויות של תוכנית עבודה. אפשרות ראשונה, בסיכון גבוה יחסית, היא מציאת מניות טובות והשקעה קצרת מועד. אני מכנה את האפשרות הזאת האפשרות הטריוויאלית. הכוונה היא למצוא מניה יציבה, אך שביומיים האחרונים הראתה ירידה חדה יחסית של כ6%. ניתן להיעזר לשם מציאת מניה כזו במנועי AI כמו ג'מיני 3 או פרפלקסיטי, ואחר כך לוודא את המידע בצורה עצמאית באתרים כמו למשל investing.com. במניה כזו אני לא משקיע מיד, כלומר אני כן רוצה, אבל בטרם משקיע אני בודק כמה פרמטרים. א', את שווי החברה. ב', שאין שום אירוע חריג שגרם לירידה, ושמסתמן שזו ירידה טכנית. ג', את המכפיל. רצוי שהוא יהיה נמוך עד בינוני. ד', את קונצנזוס האנליסטים למניה לטווח של שנה. את הבדיקות הנ"ל אני גם מבצע ידנית וגם באמצעות מנועי AI בצירוף אימות מול אתר הבורסה ופורטלי העסקים. במידה והכל טוב, מה אני עושה? אני משקיע במניה סכום עגול שיהיה קל לעקוב אחריו. במקרה שלי זה בדרך כלל 10,000 שקלים. למה 10,000? ממספר סיבות. א', זהו סכום שקל לי לעקוב אחריו. אם התיק שלי עכשיו הוא 10,135 ש"ח, אז אני יודע שהרווחתי בדיוק 135 ש"ח, או לחילופין 1.35% מהתיק, מבלי לחשב ובלי אקסלים. לא תמיד זה הסכום הכי אולטימטיבי להשקעה, אבל זה תמיד הכי קל לחישוב. ב', בהינתן שיש לי עמלת מינימום של 39 ש"ח, זה מה שגובים למשל באפליקציית הבינלאומי, כאשר העמלה באחוזים היא בדרך כלל 0.18% מהעסקה, אז בסכום של 10,000 ש"ח הגעתי כמעט, לא בדיוק, קצת מתחת, אבל התקרבתי לנקודה שבה העמלה באחוזים על הסכום מתלכדת עם עמלת המינימום. ג', כעת אני ממתין לתיקון של השוק. הרי אמרנו מניה יציבה, ירדה קצת, אבל לא ירידה משמעותית, סביר להניח שהתיקון יגיע תוך יומיים או 3. תיקון הכוונה חזרה למחיר הבסיס. אני לא ממתין שיחזור חזרה את כל ה6%. אני יוצא בערך כאשר עלה ב-1.8%. כלומר, שם את פקודת הלימיט למחיר הנוכחי כפול 1.018. מדוע אני פועל כך? משום שאני יודע שגם במחירה תהיה לי עמלה של 39 ש"ח. זאת אומרת, כדי להיות מאוזן לגמרי, בלי רווח או הפסד דה פקטו, אני צריך להגיע לעלייה של כ-80 ש"ח, שהם 0.8% מ10,000. אבל אם מגיע לעלייה של 1.8%, שהיא לרוב עלייה ברת השגה תוך זמן קצר, אזי גם לא בזבזתי זמן לחכות, וגם הרווחתי רווח נקי של 1%, כלומר 100 שקלים. אוקיי, לא בדיוק 100. מס רווחי הון כידוע הוא 25% מהרווח, אז שחררתי אומנם מהכלא 10,100 שקלים, אבל לחשבון הבנק אקבל 10,075. מיד נדבר על מה יקרה אם לא אצליח להגיע לעלייה של 1.8%, אבל בסבירות גבוהה מאוד, מעל 90%, שהדרך הנאיבית שלי תצליח, ולרוב זה יקרה בין תוך יומיים ל3. במידה ובממוצע כל 3 ימים יהיה לי מחזור כזה של 1%, זה אומר שהרווחתי 10% בחודש, וזה אומר
120% בשנה. כלומר, בשנה הכפלתי את הכסף. אבל ברור שאין 100% הצלחה, וגם שלא אגיע להכפלה הזאת. מכיוון שגם אם בדקנו ובידנו וקראנו את כל היסטוריית השוק של המניה, ואפילו אם אנחנו בשוק שורי, עדיין קיים סיכוי כלשהו שדווקא במחזור שלנו המניה תחליט לשבור קו תמיכה ולרדת. מה עושים? כאן האסטרטגיה מתפצלת לשתי גישות שונות. קודם כל בואו נגדיר מה התקציב שלנו, כדי לדעת כמה אנחנו גמישים במרכאות. נניח הן לצורך הפשטות, והן כי זו דוגמה טובה לעולם האמיתי, שהתקציב הכולל שלנו להשקעה בשוק ההון הוא 100,000 שקלים. גישה א' היא ביזור סיכונים. מלכתחילה אני משקיע בתיק שלי בו זמנית ב8 או 9 מניות יציבות שירדו לאחרונה 6%. כלומר, עובד בשיטה שציינתי זה עתה שממתינה לתיקון. בנוסף, אני שם סטופ לוס על הפסד של 5%. למה 5%? כי אם המניה ירדה 5% נוספים לאחר שכבר ירדה 6%, סביר להניח שהיא כבר שברה את קו התמיכה הנוכחי והגיעה לקו התמיכה הבא. אבל אמרנו הסתברות הצלחה של כ-90% בשיטה שלי. זה אומר שבמקרה הממוצע, על כל 8 הצלחות יהיה לי סטופ לוס 1. כלומר, במקרה הממוצע ארוויח 8% לפני שאפסיד 5%. כלומר, בסך הכולל עדיין הרווחתי 3% בחודש. לאורך זמן, הסטטיסטיקה הזו תישמר די יציבה, כל עוד אנחנו יודעים מה אנחנו עושים, ובדקנו היטב את המניה לפני שהשקענו. בשורה התחתונה, סיכון של עד כ-100,000 שקל בזמן נתון, רווח ממוצע אם כי לא בהכרח סדיר, של עד 3% בחודש, וקצת כאב ראש לאתר את המניות ולנהל את התיק. דוגמה מהחיים האמיתיים, נשקיע בו זמנית במניות של הפועלים, הבינלאומי, קמטק, נייס, טיריון נטוורק, מנור המבטחים, IDI ביטוח, טבע, אריץ תעשיות וקבוצת ביג. זאת בהינתן שה-AI מצא לי שכולן ירדו ב6% ביומיים האחרונים. נניח כי אני מכיר את כל המניות מבעוד מועד ויודע שלא קרה שום דבר חריג בדוח הרבעוני, הכל לפי הספר. תוך יומיים 3 מהמניות, נניח הבינלאומי, קמטק ו-IDI ביטוח, ביצעו את פקודת הלימיט מחירה שלי לאחר שעלו ב-1.8%. אני ממתין לסוף היום ומוצא 3 מניות יציבות אחרות שסגרו בירידה כוללת של 6% ביומיים, ונותן עליהן פקודת לימיט לקנייה בתחילת המסחר שיהיה מחר במחיר השוק. כעבור יום אחד נוסף השתחררו עוד 3 מניות ואני מעביר גם את ההשקעה שלהן במניות חדשות. אך במניית קמטק התבצע לפתע סטופ לוס. הפסדתי שם 5%, אבל בינתיים כבר הרווחתי 6% מהמניות הקודמות ששחררתי. מוסיפים לתקציב שהשתחרר מתוך הרווחים האחרונים את החלק שחסר ומעבירים שוב למניה חדשה. טיפ מעשי, הגדירו באפליקציה לשלוח לכם התראה כאשר יתבצע פקודה, והגדירו סוכן במנוע ה-AI האהוב עליכם לתת לכם דוח מניות יציבות שירדו בסוף כל יום. זה הוריד משמעותית את הזמן היומי שבו אתם מתעסקים עם מניות. תנו לכלים לעבוד בשבילכם, אל תנסו לעבוד בשבילם. אין צורך לשבת מול המסך ולהמתין שהמניה תעלה. כאשר היא תעלה ותימכר, אתם כבר תדעו. גישה ב' היא גישת הפיקדון המדורג, באנגלית DCA. השקעה בשיטת DCA אומרת שבכל פעם שהמניה יורדת קצת, אז קונים עוד קצת, ובכל פעם שהיא עולה קצת, אז מוכרים קצת. בצורה הזו מרוויחים דווקא מהתנודתיות, ובשלב מסוים שמחליטים עליו, ניתן יהיה אפילו להוציא את שאר הכסף בהפסד, אך עדיין להיות ברווח בסך הכולל. זו גם השיטה האהובה עליי באופן אישי, אך ראוי לציין שפיזור הסיכונים בה הוא פחות טוב, כי נצמדים למניה אחת. בואו נעשה רגע ספירת מלאי. יש לנו תקציב כולל של 100,000 שקל. זה אומר שבסך הכל
מותר לנו לבצע במקסימום עד 10 מדרגות DCA, כי לאחר מכן לא יישאר לנו כסף להשקיע. אז אם כך, לשם בניית האסטרטגיה, בואו נצא מתוך הנחה שמניה יציבה של חברה יציבה לא תרד מעל 50% בתקופה קצרה מאוד, אפילו לא בשוק דובי, אלא אם קרה משהו חריג ביותר, כמו עיבוד פתאומי של אלפי לקוחות או כניסה לחובות ענק. בכל אופן, על מנת שמניה תאבד 50% מערכה, היא צריכה לאבד 10 פעמים ברצף כ6% מערכה, וזה בדיוק מתאים לנו לשיטה. אם נשים נקודת לימיט לקנייה בכל פעם שהמניה תרד בעוד 6% נוספים, ונמכור בכל פעם שעלתה 6%, אזי על כל רלי כזה נרוויח 6% על אותה מנת השקעה, ואז נשחרר את הכסף של אותה מנה ונמתין לעלייה נוספת כדי לשחרר את המנה הקודמת, או שתהיה ירידה נוספת ונחזור על הקנייה האחרונה ונעשה עוד רלי. אגב, לא חייבים להמתין לעלייה של 6%, זה כמובן רק אם רוצים למקסם את הרלי, אבל סביר שנמתין יותר זמן. ניתן בהחלט במקום זה להיצמד לשיטה הקודמת שלי ולהוציא לאחר עלייה של 1.8% גם ברלי, וכך להבטיח את הרווח מהרלי עוד בשלב מוקדם, אבל להרוויח קצת פחות. בשיטת DCA, ככל שמחזוריות השוק של 2 עד 4 תישמר, נרוויח בינתיים מהרלי הקטנים, ובסבירות גבוהה שתוך 2 נוציא כבר בכל מקרה את המנה הראשונה ברווח. כלומר, שמרנו על ההשקעה, הרווחנו קצת בין לבין, ובסיכום הכולל הרווחנו גם את מה שרצינו בהתחלה. כמו שאמרנו, אנחנו יכולים גם להחליט בשלב כלשהו שמספיק לנו, ולהוציא את המנה הראשונה או 2 הראשונות בהפסד, כל עוד שהיו לנו מספיק רלים שסיפקו לנו כבר סף רווחים העולה על ההפסד של המנה הראשונה ואו השנייה, היות וסך הבלנס הכולל הוא יציאה ברווח. משהו קטן לקחת בחשבון בשיטה הזו היא עמלת ההחזקה שתהיה גבוהה יותר על המנות הראשונות, משום שהן הוחזקו לזמן ממושך. דוגמה מעשית, קניתי ב10,000 ש"ח מניית נייס. ראיתי שהמכפיל של המניה הוא 10, מכפיל נמוך מאוד ולכן פוטנציאל תשואה גבוה. עם זאת, עקב הודעה של מנכ"ל החברה שהרגיזה את המשקיעים, המניה ירדה משמעותית. בכל פעם שירדה ב6%, קניתי מנה נוספת של נייס בעוד 10,000 ש"ח, כאשר אני יכול להרשות לעצמי כאמור עד 10 מחזורי קנייה. הירידות עצרו לאחר 25%, כלומר לאחר כ5 קניות רצופות. לאחר הירידות הרצופות הייתה התאוששות מסוימת ועלייה של כ9%. בזמן הזה שחררתי כבר 2 מנות מתוך 5 והרווחתי כ200 שקלים. אבל אמון המשקיעים עדיין לא חזר, על אף אטרקטיביות המניה לכאורה, והמניה ירדה שוב, הפעם רק ב5%, ולכן נקנתה רק עוד מנה אחת שוב. לאחר שהספקולנטים יצאו מהשוק ונותרו רק המשקיעים לטווח רחוק, שוב הגיעו משקיעים חדשים והעלו אותה שוב ב4%. שוב שחררתי מנה אחת והרווחתי עוד 100 שקל. בשלב זה אני עדיין לא יכול לשחרר את שאר הכסף, כי ההפסד עדיין גדול מהרווח. אבל כעבור 3 חודשים היו דוחות רבעוניים טובים והמניה זינקה ב15%. הוצאתי עוד 3 מנות והרווחתי 300 ש"ח. כרגע על המנה הראשונה אני עדיין בהפסד של כ5%, כ500 שקל. אבל מהצטברות הרלים הקודמים אני כבר ברווח של 800 שקל. אני יכול לבחור להישאר כי המכפיל עדיין נמוך והמניה אטרקטיבית, ולהמתין שארוויח גם על המנה הראשונה. אבל אני גם יכול לבחור להוציא את המנה הראשונה בהפסד, בהנחה ויש לי השקעה אחרת טובה יותר במרכאות, ועדיין יצאתי ברווח כולל של כ300 ש"ח, כי 800 שהרווחתי פחות 500 שהפסדתי שווה סך הכל 300. הערה לגבי מניית נייס, שימו לב שמדובר במניה דואלית וניתן לעשות רווחים נוספים גם מהארביטראז', אבל לא שקללתי את זה בתוכנית שלי על מנת לשמור את ההדגמה פשוטה וברורה. דרך נוספת להשקעה ארוכת טווח
נקראת צבירת מניות ונסביר אותה כעת. ראינו שקנייה במחיר זול ומכירה במחיר יקר מניבה לנו רווח בשקלים. אבל הרווח לא חייב להיות בשקלים. הרווח יכול להיות דווקא במניות. דוגמה קלאסית, קניתי מניית פיריון נטוורק במחיר של 3,100 אגורות למניה. מכיוון שאני רגיל להשקיע במנות של 10,000 שקל, קניתי 323 מניות. לאחר מכן מחיר המניה עלה ל-3,200 אגורות למניה. החלטתי לשחרר חזרה את 10,000 השקלים שלי בניכוי העמלות, ולכן מכרתי 313 מניות. לא שילמתי מס רווחי הון כי לא היה רווח, אבל החזרתי את התקציב כדי להעביר אותו הלאה להשקעה הבאה. אבל יש לי עכשיו 10 מניות של פיריון נטוורק ותיק שעובדות בשבילי. באיזה מחיר שלא אמכור אותן, הרווחתי בכל מקרה, משום שקיבלתי אותן כאילו בחינם. אני יכול להגדיר להן מחיר מטרה למכירה גם בעוד 5 שנים, או כשהמניה תהיה נמוכה שוב, אני יכול לחזור על הרלי הזה, שוב להוציא בלי רווח ובלי מס, ולצבור עוד 10 מניות נוספות. הרעיון כאן הוא שאני צובר נכסים שעובדים בשבילי בלי להמשיך לסכן את הקרן. הקרן כבר חזרה אליי והועברה להשקעה אחרת. תחשבו על זה כסיטואציה מקבילה לדירה להשקעה, כשסכום השכירות מכסה את המשכנתה, אך בשלב כלשהו, לאחר שהמשכנתה הסתיימה, יצאתי מהחובות, אבל הדירה ממשיכה לעבוד בשבילי. במניות ישנו בנוסף מרכיב הסיכון על הכסף המושקע, כך שגם ממנו נפטרתי כבר, כי החזרתי את כספי ההשקעה. כעת נעבור לסקור אפשרויות השקעה בקרנות. נזכיר כי כדאי להשקיע בקרנות כאשר רוצים לחקות מדד או לפזר השקעות. ראשית נסביר איך קונים קרן דרך האפליקציה ולא ישירות דרך בית השקעות. השקעה לקרן דרך האפליקציה נעשית בצורה דומה לאופן שקונים נייר ערך באמצעות פקודת קנייה שנקראת KRN. לא מציינים בפקודה את ערך הקנייה אלא רק את ערך הכמות, באופן שמזכיר את פקודת MRK במניות. הפקודה מתבצעת אך ורק בסיום יום העסקים ובמחיר הסגירה של המניה או המדד שאותה הקרן מחכה. כדי שהפקודה תיכנס לתוקף בסיום יום העסקים, יש לתת אותה עד שעה 3 בצהריים בכל היותר של היום הקודם. דוגמה קלאסית להשקעה בסיכון בינוני יחסית היא קרן המחקה את מדד תל אביב 125. כזכור, מדד תל אביב 125 מכיל מעין מיצוע של המניות של כל 125 החברות הגדולות במשק, לרבות בנקים וחברות ביטוח. לאורך זמן המדדים של כל הנ"ל עולים. בשנים האחרונות הממוצע היה כ7% בשנה, גם בתקופות יותר דוביות. השקעה של 100,000 שקל בקרן מחקה של מדד תל אביב 125 ייתן לכם תשואה נאה לאורך זמן, שהממוצע שלה הוא יותר מכפול מאחוז האינפלציה השנתי, ולכן לאורך תקופה כמו 5 או 10 שנים סביר שהכסף ישמור על ערכו ואף יעשה תשואה לא רעה. אם רוצים למזער את השפעת תנודתיות המניה, נחלק את ההפקדות ל30 חודשים, כאשר פעם ב3 חודשים נפקיד בדיוק 10,000 שקלים, ואז הסיכון הופך להיות בינוני עד נמוך. דוגמה קלאסית אחרת להשקעה בקרן בסיכון נמוך היא קרן סל טלגוב שקלי. הקרן מחקה אג"חים ממשלתיים פופולריים ונמצאת בסיכון נמוך במיוחד. ממוצע התשואה של הקרן בשנים האחרונות הוא 6% בשנה, עדיין טוב משמעותית מריבית על פקדונות, בעוד שהכסף נותר נזיל להוצאה מוקדמת במידת הצורך. בהפקדות לקרן באמצעות אפליקציה דרך בנק ולא דרך ברוקר, תשלמו עמלות דומות לעמלות על קנייה ומכירת ניירות ערך, אך ללא דמי ניהול של הברוקר. אם מצטרפים לבית השקעות וקונים דרכו את הקרן, אין עמלות, אך יש דמי ניהול מצבירה. גובה דמי הניהול תלוי בקרן עצמה, יש קרנות יקרות יותר ויש יקרות פחות. כעת נזכור פיזור סיכונים.
איך יצרתי פיזור סיכונים אטרקטיבי לקופת הגמל להשקעה שלי? נזכיר כי לקופת גמל להשקעה, או גמ"ש בראשי תיבות, אין עמלות, אך יש דמי ניהול שנתיים מצבירה. ועם זאת יש לגמ"ש שני יתרונות חשובים. הראשון, היא מתנהלת בצורה של ריבית וריבית. השני, אם הופכים אותה לאחר גיל 60 לקצבה, אזי לא משלמים מס רווחי הון. הדבר הזה הופך אותה למכשיר פיננסי מעולה לחיסכון ארוך טווח ומעין בקאפ לקרן הפנסיה שלכם. מה הקאץ'? כדי לשמר את זכויותיכם בקופה עליכם להתמיד ולהפקיד אליה מדי חודש בחודשו. אבל הקאץ' במקרה שלנו כמשקיעים הוא גם היתרון, כי אמרנו כבר, הפקדות חודשיות מנטרלות היטב את התנודתיות של השוק. כל זה נכון בתנאי שהגדרתם היטב את המסלולים שלכם ופיזרתם את ההשקעה כך שלא כל הביצים בסל אחד. דוגמה מעשית, מה עשיתי אני בגמ"ש שלי? הגמ"ש שלי מתנהלת בחברת מנורה מבטחים. לי זה היה נוח, אבל ניתן כמובן אצל כל ברוקר אחר. פיזרתי את הגמ"ש ל5 חלקים שווים, כך שכל חלק מגן עליי בצורה אחרת וגם אטרקטיבי בצורה אחרת. 20% מהקרן עוקב אחר מדד S&P 500. נזכיר כי מדובר במדד 500 החברות הגדולות בארצות הברית. 20% מהקרן עוקב אחר מניות שכיר, כלומר קבוצת מניות מובילות מהעולם ומישראל. 20% מהקרן עוקב אחר מדדי אג"ח, אגרות חוב בישראל. 20% מהקרן עוקב אחר מדדי מניות בישראל, מדדים כמו תל אביב 125, תל אביב 35, מדד ביומד ועוד. 20% מהקרן הוא גמל להשקעה כללי, כלומר התמהיל הדיפולטי של מנורה. מה אני מרוויח כאן? קודם כל, ניהול סיכונים מיטבי. בנוסף, פיזור מרובה והנאה מכל העולמות. כמו כן, אני שומר סיכוי גבוה לתשואות מאוד מאוד. והדבר החשוב הוא הגעה לסכומים משמעותיים מאוד עד גיל 60, כך שתהיה לי פנסיה שנייה לכל דבר ועניין. לסיכום, ניתן לקנות קרנות שונות בתמהילים מגוונים מבתי השקעות. לא חייב שהקרנות יהיו קופות גמל להשקעה, אבל מצד אחד לקופת גמל להשקעה יתרונות מעשיים מעולים. מצד שני, קופת גמל להשקעה דורשת המשכיות והפקדה חודשית, הן כדי לשמור זכויות והן כדי לנטרל את תנודתיות השוק. טיפ חשוב שתקף לכל תוכניות ההשקעה, אך על אחת כמה וכמה כשמדובר במניות. הצמדו לאסטרטגיה שבחרתם, ולעולם אל תמכרו מפניקה בירידות, אלא אך ורק כאשר המכירה נעשית באמצעות סטופ לוס שתוכנן מראש. היו סבלניים להשלים את ההשקעה בצורה שתכננתם אותה, ועבדו לפי הסדר ועם גובה התקציב המדויק שהגדרתם. כאשר אתם נכנסים להשקעה, קחו תמיד בחשבון שאתם נפרדים מהכסף לתקופה ממושכת, בדיוק כמו בפיקדון בנקאי ארוך טווח. אנקדוטה קטנה הקשורה דווקא לתחום הכדורגל. פעם אמר לי מישהו שמשחק כדורגל זה מרתון של מתח וריגוש. במהלך 90 דקות של משחק יש המון אירועים, אמוציות, עונג וגם עצבים. לפרקים במשחק הקבוצה משחקת טוב ולפרקים פחות, אבל למרות כל זאת, מה שקובע את המיקום בטבלה בסוף המחזור הוא רק תוצאת הסיום. ברגע שהשופט שרק לסיום המשחק וקבוצה אחת ניצחה והשנייה הפסידה, זה מה שבסוף יזכרו וזה מה שיקבע. כבר לא רלוונטי מי הוביל במחצית, האם הגול הגיע מפנדל או בעיטה חופשית, או אם הניצחון הגיע מול יריב שחטף כרטיס אדום. בהקבלה לנושא שלנו, במהלך השקעה תנודתית יש המון אמוציות והמון אירועים ופסיכולוגיה. דוחות שמשפיעים בבת אחת על מניה, ידיעות זהב שמקפיצות או מורידות מניה. אבל כדי להישאר ממוקדים ולעמוד ביעדים, המטרה שלנו היא דווקא לנטרל את הרעשים הללו ופשוט להשיג את מחיר המטרה. זה ממש לא משנה אם היית למשך חודש שלם במצב של הפסד על הנייר, אם אחרי חודש ושבוע
מימשת ברווח במחיר המטרה. לכן, עלינו לעבוד על פי התוכנית עד התחנה שבה קבענו שאנו יוצאים ומממשים. עד כה עסקנו בשוק ההון. לשוק ההון היתרונות שלו, והוא מכיל מכשירים פיננסיים טובים ומגוונים כדי לשמר את ערך הכסף שלכם ואף לגרוף רווחים נאים במידה ועובדים לפי התוכנית ולפי מחיר המטרה. אבל בשנת 2025, בואכה 2026, חשוב להכיר עוד מכשיר השקעה נוסף, והוא הקריפטו. לפני שצוללים להשקעה בקריפטו, צריך להבין מה המשמעות של שוק הקריפטו אל מול שוק ההון. מטבעות קריפטו אינם מניות. אין מאחוריהם ערך של חברה או חוב, אלא הם מטבעות מבוזרים. מה זה אומר שהם מבוזרים? זה אומר שכל התנועות בהם, תשלום או קבלת כסף, נעשים ברשת מחשבים עמית לעמית ללא שרת מרכזי, שנקראת רשת הבלוקצ'יין. מה זו רשת הבלוקצ'יין? המטרה של רשת הבלוקצ'יין היא לתעד את כל התנועות שביצעו כל המטבעות על כל אחד מן המחשבים בה. למי שמבין בביולוגיה, זה יזכיר במשהו DNA של התאים בגוף האנושי. ולמי שמבין בשרתי אינטרנט, זה יזכיר מעט DNS. בצורה שבה הבלוקצ'יין פועל, ניתן למנוע הונאה שבה מישהו מזייף תנועה, ובאותו אופן זה גם מונע כמעט לחלוטין אפשרות של השבתה של המטבע על ידי כיבוי הרשת, משום שתמיד יהיו עוד ועוד מחשבים שיגבו אותך. אבל למה צריך את מטבעות הקריפטו? מה הם בכלל נותנים? לכל אחד ממטבעות הקריפטו שימוש בייעוד אחר, ומיד נזכור אותם אחד אחד, כל מטבע והשימוש שלו, אבל רובם ככולם הם כלי להעברת כסף ללא צורך בבנק. כשיש לך שקלים בחשבון הבנק, הבנק עומד מאחורי זה שאכן יש לך X שקלים. המדינה, במקרה זה מדינת ישראל, עומדת מאחורי זה ש-X שקלים הם בעלי ערך, ולכן הם יכולים לקנות Y מוצרים על פי המחיר המקובל במשק של אותם המוצרים. בקריפטו, מי שעומד מאחורי זה שיש לך X מטבעות קריפטו היא רשת הבלוקצ'יין, ומי שמאחסן לך אותם היא הבורסה שבה אתה מחזיק את החשבון, או לחילופין ארנק קר, מעין מכשיר פיזי דמוי דיסק און קי, שיודע להחזיק את הקידוד של מטבעות הקריפטו שברשותך, ואליו ניתן להוריד או להעלות מטבעות. ומי עומד מאחורי כמה שקלים או דולרים שווים מטבעות הקריפטו הקיימים שברשותך? כאן זה כבר מתחיל להיות דומה למניות, היצע וביקוש. ככל שיש יותר דורשים למטבע קריפטו מסוים ופחות מוכרים, ערך המטבע עולה. יש שיאמרו שהקריפטו הוא מנגנון כלכלי של פירמידה, כלומר מישהו אחד שמחזיק בהמון מטבעות וחי על חשבון כולם, או יחיה יום אחד על חשבון כולם. ובמידה מסוימת זה עשוי בהחלט להיות נכון, אף שאין לי כל הוכחה לכך. עם זאת, מאוד קשה לומר שמאחורי המטבעות עומד אוויר ושאין להם ערך אמיתי. מיד נבין מדוע. הבה נזכור את מטבעות הקריפטו המובילים. לא ניכנס לאלטקוינס, כלומר מטבעות אלטרנטיביים לא נפוצים, אלא רק למטבעות המוכרים ביותר בשוק. אז נתחיל מביטקוין, BTC. הוא מטבע דיגיטלי שמאפשר העברת כסף בין אנשים בלי בנקים, וידוע בעיקר כנכס הקריפטו המבוקש ביותר. קריאת הבלוקים, כלומר קידוד המטבעות החדשים, נעשה על ידי פתרון חידות מסובכות של המחשב הקורא, שפתרונן מאשר את העסקאות, ולכן קריאת ביטקוין צורכת כמות אנרגיה גבוהה מאוד. איתריום, ETH, הוא מטבע מאפשר ליצור ולהריץ הסכמים דיגיטליים חכמים שמחליפים בנקים, למשל להעניק הלוואות או לחתום על יצירות דיגיטליות אוטומטית. הקודים של החוזים פועלים כמו רשת אינטרנטית אשר עובדת בלי שרת מרכזי, ונוהגים לכנות את מודל העבודה הזה Web 3,
כאשר המונח Web 2 מייצג את האינטרנט הרגיל שכולנו מכירים במודל עבודה של שרתים וצרכנים. סולנה, SOL, זהו מטבע שמאפשר לבצע הרבה עסקאות במהירות גבוהה ובעלות נמוכה, ולכן מתאים לתשלומים קטנים, משחקים דיגיטליים או מבצעים פיננסיים מורכבים, ומעין האח של מטבע האתריום. דולר דיגיטלי, USDC, הינו מטבע קריפטו צמוד לדולר שמאפשר לשלוח כסף במהירות ובקלות וללא תנודתיות במחיר. הוא משמש כסוג של כסף יציב, סטייבל קוין, ברשת הבלוקצ'יין. לייטקוין, LTC, מטבע דיגיטלי שמיועד להעברות כסף מהירות וזולות יותר מהביטקוין, מתאים לתשלום יומיומי ופשוט, וקריאתו צורכת כמות אנרגיה פחותה בהרבה. נוהגים לכנות אותו האח הקטן של ביטקוין. בייננס קוין, BNB, מטבע שמשמש בעיקר להנחות בעמלות במסחר באחת הבורסות הגדולות בקריפטו, בורסת בייננס הסינית, וגם לתשלומים וקנייה של שירותים ומוצרים בתוך רשת בייננס. דודג'קוין, מטבע שנוצר כבדיחה על ידי שני מהנדסי תוכנה מ-IBM ומחברת אדוב, והיום המטבע מקודם ונתמך דווקא על ידי היזם ואל ההון אילון מאסק. הוא משמש לתשלומים קטנים, טיפים ותרומות ברשתות חברתיות בזכות העלויות הנמוכות והמהירות. ומהי משמעות הביטוי כסף פיאט בהקשר של עולם הקריפטו? מדובר בכל מטבע מוסדי רגיל כמו שקל, דולר או יורו, למעשה כל מטבע שאינו מטבע קריפטו. גם המסחר בקריפטו נעשה על ידי בורסות ועל ידי ברוקרים, בצורה דומה לסחר במניות ועם פקודות לימיט ומרקט. עם זאת, מדובר בבורסות עצמאיות שמחזיקות מטבעות קריפטוגרפיים וסוחרות בהם גם בעצמן, ולא בבורסות רגילות הכפופות לרשות שוק ההון. בורסות קריפטו בישראל. בישראל פועלות בורסות מקומיות שתומכות בהמרה ישירות משקלים ומתאימות למסחר פשוט עם הפקדות בנקאיות אליהן מבנקים בישראל בחזרה לחשבון הבנק. ביטס אוף גולד מאפשרת קנייה ומכירה של ביטקוין ומטבעות נוספים ותומכת במשיכת כספים לחשבון הבנק על ידי העברה בנקאית או דרך כרטיס אשראי. ביט2C, ביט2C, הבורסה הישראלית הוותיקה ביותר, תומכת במסחר בביטקוין, איתריום, לייטקוין ו-USDC מול שקל ועובדת עם העברה בנקאית בלבד פנימה והחוצה. eToro היא פלטפורמה ישראלית גלובלית עם מסחר חברתי, קלה למתחילים ומאפשרת לסחור במגוון רחב של מטבעות. בורסות קריפטו בעולם. בורסות גלובליות לקריפטו בעולם מציעות בדרך כלל נפח גבוה, כלים מתקדמים ומגוון רחב של שירותים, אך לעתים דורשות VPN עקב רגולציה, ובחלקן יש גם סיכון בהעברת הכספים חזרה לישראל. בייננס, הבורסה הגדולה בעולם, עם אלפי מטבעות, עמלות נמוכות ותכונות מיוחדות כמו ספוט, חוזים וסטייקינג. מופעלת על ידי חברת בייננס הסינית. שימו לב שהיום השימוש בבורסת בייננס כרוך בסיכון לא מבוטל ביכולת להעביר את הכספים חזרה לישראל, וגם בארצות הברית מערימים קשיים על המשתמשים בה. קוינבייס זוהי בורסה ידידותית למשתמשים חדשים וכפופה לרגולציה גבוהה בארצות הברית. קראקן היא פלטפורמת מסחר עם הבטחה חזקה ותמיכה במסחר מתקדם למשקיעים מקצועיים. בייביט היא בורסה פופולרית למסחר בנגזרים וליקווידיציות, כלומר שימוש במינופים. מופעלת היום מדובאי. גם בבורסה זו ייתכן סיכון ממשי ביכולת להעביר את הכספים חזרה לישראל. ובמה להשקיע? מיד נזכור את התנודתיות ואת הסיכון במטבעות השונים, אבל כבר כעת אני יכול לומר לכם את דעתי מהי השורה התחתונה. אם אתם מחפשים להשקיע במטבע עם המוניטין הגבוה ביותר, השקיעו בביטקוין. אם אתם מחפשים כמוני להרוויח מהתנודתיות של המטבע
אבל עדיין להשקיע במטבע בעל מוניטין, השקיעו באתריום. אם אתם מחפשים להשקיע סכומי כסף קטנים לצורכי הימור על מטבעות אלטקוינים מתחת לרדאר, שאתם סבורים כי השוק יאמץ אותם ואז תעשו עליהם רווח מפוצץ, עליכם להשתמש בקוינבייס על מנת לאתר אלטקוינים כאלה ואז להשקיע בהם דרך קוינבייס או בייננס. אך קחו בחשבון שהסיכון כאן הוא כפול. ראשית, אם המטבע לא יאומץ לבסוף על ידי השוק, ערכו עשוי לרדת לאפס. שנית, אם הוא כן יאומץ על ידי השוק ותעשו רווח, ייתכן שהרשויות בישראל, בעיקר הבנקים, אבל גם רשות המיסים, יסרבו לתת לכם לפדות את הכסף מהבורסה ולהעבירו לישראל עקב כללים קשוחים במיוחד של איסור הלבנת הון. רוב הבנקים בישראל עדיין מכירים רק במסחר בביטקוין ואתריום, ורק מסחר שנעשה בבורסה מוכרת עם רישום מוקפד של התנועות. נערוך כעת השוואה במספר נושאים בין שוק הקריפטו לשוק ההון. ההבדל הראשון הוא בשעות הפעילות. בשוק ההון יש שעות מסחר ידועות והבורסות מצייתות להן. אמנם יש פקודות כמו לימיט לסגירה שעשויות להתבצע לאחר שעות המסחר, אך הן ניתנות רק בשעות המסחר. שוק הקריפטו לעומת זאת פועל 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. ניתן לקנות ולמכור מטבעות בכל שעה ביממה שנרצה. זה אמנם קשה יותר לפיקוח, אבל זה הופך את שוק הקריפטו למעט יותר אטרקטיבי. חישבו על זה כך, נניח שיש מניה תנודתית שאתם מרוויחים מהרלים שלה, נניח משקיעים בה בשיטה DCP. בימי שישי ושבת הרלים הללו מושבתים. גם בימי ראשון המסחר מאוד קצר, ואפילו בימי מסחר רגילים יש לכם רק 7 שעות ליהנות מהם. אבל אם האתריום לדוגמה הוא בתקופת תנודתית כרגע, אתם נהנים מרלים 24/7, כך שלפעמים יהיו לכם אפילו עד 3 רלים ביום, כולל בסופי שבוע. תנודתיות גבוהה במיוחד. קריפטו דומה למניות בסיכון בכך שהוא תנודתי, אבל אתריום למשל הוא תנודתי הרבה יותר ממניות רגילות. כפי שדיברנו בסעיף הקודם, אם תשקיעו באתריום בשיטת DCP, סביר להניח שתהנו מאוד מהתנודתיות הגבוהה שלו. בעבר גם ביטקוין היה כך, אבל מכיוון שכמות המשקיעים בביטקוין גדלה והשוק רווי בהם, התנודתיות שלו היא במחזורים נמוכים, כלומר עלייה 3%, ירידה 3%. לעומת זאת אתריום יכול פעמים רבות לעלות ולרדת באותו יום ב6%. אוכלוסייה. בשוק ההון אוכלוסיית המשקיעים מתפלגת בין המון חברות, כלומר אתה מחזיק תיק ובו סט מצומצם של ניירות ערך מתוך כלל השוק. בקריפטו לעומת זאת יש לך ביטקוין, אתריום, USDC ואלטקוינס, מטבעות אלטרנטיביים. ביטקוין למשל הוא מטבע שכמעט כל אוכלוסיית המשקיעים משקיעה בו בצורה כזו או אחרת. לכן תמיד יהיה מי שירצה לקנות ותמיד יהיה מי שירצה למכור. כמעט לא תמצאו ימים קפואים של השוק, לעומת למשל מניה כמו מולטי ריטייל בבורסת תל אביב שתמצאו בימים קפואים לחלוטין, כאילו לא היה מסחר. בורסות וברוקרים. בשוק ההון המסחר נעשה בבורסות שרשויות שוק ההון של אותה מדינה אישרו אותה, באמצעות אפליקציות בנקאיות או באמצעות בתי השקעות שמהווים כברוקר מתווך וקונים לנו את המניות או מייצרים לנו קרנות מחכות. בקריפטו הבורסות הן בורסות פרטיות שבהן פתיחת החשבון ישירה וההשקעה נעשית באתר של אותה בורסה, כאשר כסף הפיאט באותו החשבון, כלומר החלק העובר ושב שלא מושקע כרגע בקריפטו, מוחזק בדרך כלל בנאמנות בחשבונות בנק מקומיים שהבורסה עובדת איתם. לגבי ברוקרים, במקום בתי השקעות, הבורסות עצמן משמשות כברוקרים במשמעות של חלפן כספים, כלומר כמו צ'יינג'. הבורסות מאפשרות למכור ולקנות מטבעות קריפטו במחיר השוק הנוכחי, ללא צורך במסחר ישיר עמית לעמית, אך לרוב לוקחות על כך עמלה משמעותית. מניסיוני האישי עדיף לסחור על ידי פקודות לימיט ולא לקנות מהברוקר,
אלא אם אתם נתקלים במצב של שוק קפוא, מה שנדיר ביותר שיקרה בקריפטו. כמו כן, ניתן להשקיע בקרן מחקה ביטקוין באחת מבתי ההשקעות הרגילים. ניכוי מס. גם על קריפטו נדרש לשלם מס רווחי הון. הבעיה, בבורסות הקריפטו אין ניכוי מס במקור. יתרה מכך, הרבה פעמים כאשר ממירים את הקריפטו חזרה לשקלים או דולרים, יש בעייתיות עם משיכת הכסף חזרה לישראל, והבנק יכול לסרב להכניס את הכסף לחשבון. מה עושים? ראשית, אם אתם ישראלים בעלי אזרחות ישראלית בלבד, תעבדו עם בורסת B2C, אתר bit2c.co.il. אמנם העמלות שלהם בקנייה ומכירה הן גבוהות יחסית לשאר, אבל זו בורסה מאוד בטוחה, פשוטה ועובדת מול כל הבנקים בישראל. רוצים לסחור בבורסה בחו"ל? תפתחו שם חשבון, אבל תעבירו קריפטו מ-B2C אליה וחזרה. העברת כסף חזרה לחשבון הבנק שלכם תצאו מ-B2C בלבד. דברים נוספים שיש לקחת בחשבון, קודם כל תתעדו את כל התנועות שלכם. השתמשו בתוכנה בשם קוינלי על מנת להוציא דוח תנועות והעבירו אותו לרואה חשבון שמתמחה בקריפטו. רואה החשבון שלכם יפתח לכם תיק במס הכנסה ויגיש עבורכם דוח שנתי. לצורך כך תצטרכו להעביר לו בנפרד גם טופס 106 מביטוח לאומי וטופס 867 מהבנק שלכם לצד מסמכי זיהוי שתצטרכו לספק לו. ייתכן והוא ידרוש מכם גם לרשום אותו כמייצג שלכם באתר רשות המיסים. מחזוריות. שוק הקריפטו הוא מחזורי בדומה לשוק ההון. בימים כתיקונם תמצאו אותו בקורלציה מסוימת עם מדד S&P 500 וזה לא מקרי. גם הוא מושפע כמו שוק ההון מהחלטות ריבית וידיעות זהב. אולם יש כמה אירועי שוק ייחודיים לקריפטו. למטבע הביטקוין למשל יש אירוע חצייה. אירוע חצייה של ביטקוין הוא אירוע אוטומטי שמתרחש כל 4 שנים בערך, שבו התגמול שמקבלים הקוראים על קריאת בלוקים חדשים נחתך בחצי. זה מפחית את קצב יצירת מטבעות הביטקוין בשוק ומגביר את הנדירות שלהם, וכך נשמר ערך המטבע לאורך זמן, והוא גם סוג של הגנה מפני אינפלציה למטבע. באיתריום לעומת זאת מתרחש מדי פעם עדכון גרסה. עדכון גרסה של איתריום הוא שדרוג תוכנה לרשת הבלוקצ'יין של איתריום, שמשפר ביצועים, מהירות עסקאות, ביטחון או תכונות חדשות כמו חוזים חכמים. הוא מתבצע דרך צומת מרכזי ברשת הבלוקצ'יין שדורש עדכון לכל הצמתים, ומטרתו להפוך את הרשת ליעילה יותר עבור משתמשים ומפתחים ועם הפחתת עמלות, למשל הפחתה משמעותית בעמלת גז, כך שהמטבע הופך לנגיש יותר ורכישתו זולה יותר. בצורה זו שוק הקריפטו מסגל מעין מחזוריות נוספת משלו על פני המחזוריות של שוק ההון. גם שוק הקריפטו הוא בדרך כלל בעלייה ממוצעת לאורך תקופה, אך יש לשים לב שהוא קיים במתכונתו הנוכחית שנים מועטות. בתחילת דרכו של ביטקוין היה ניתן להשיג מטבעות שלו על ידי קריאה בלבד ולא על ידי מסחר. אסטרטגיות השקעה בקריפטו. באופן כללי, אסטרטגיות ההשקעה שלכם בקריפטו אמורות להיות דומות לאסטרטגיות ההשקעה בשוק ההון, אבל עם שוני אחד מהותי. יש רק 2 מטבעות עיקריים, ביטקוין ואיתריום, ועוד מטבע אחד USDC שהוא צמוד לדולר, והשאר הם אלטקוינים. שוני נוסף הוא שאין עמלת מינימום ואין עמלת החזקה. יחד עם זאת, העמלה באחוזים עצמם של הקנייה והמכירה היא גבוהה יותר, בין 1% ל-1.5%, ולכן המתנה לעלייה של 1.8% לאחר ירידה של 6% לא מספיקה פה, לא תרוויחו. כדי שהרווח יהיה בעל משמעות מינימלית, נדרש להמתין לפחות לעלייה של 5%. לכן, אציג לכם תוכנית DCP שיצרתי לעצמי על איתריום, המנצלת את העובדה 1 שאין עמלת מינימום, ו2 את תנודתיות המטבע, והיא משלבת גם צבירת מטבעות וגם לקיחת רווחים,
אך לא בהכרח מתאימה לכל אחד. נניח ותקציב ההשקעות שלי בקריפטו הוא 150,000 שקל. ראשית אני מתבונן היסטורית מה היה הערך הכי גבוה של איתריום ב4 השנים האחרונות ומה הערך הכי נמוך. מתוך 150,000 השקלים אני שם בצד 4 מנות של 20,000 שקל, כלומר סך הכל 80,000 ש"ח שלהלן נקרא להן תקציב נקודות הכניסה. ואת 70,000 השקלים האחרים אני מתייג כתקציב DCP. המטרה שלי להיכנס עם 5,000 ש"ח מתוך תקציב ה-DCP ברגע שאיתריום ירד ב5% ממחירו הממוצע בימים האחרונים, ולמכור כשהוא עלה ב5% מהמחיר שבו קניתי. מכיוון שכלל תקציב ה-DCP שלי הוא 70,000 ש"ח, יש לי כסף להשקיע עד 14 ירידות של 5%, כלומר עד שיאבד בערך 50% מערכו, בדומה לדוגמה שהבאנו בשוק ההון עם מניית נייס. כמובן שמכיוון שאין פה עמלת מינימום, אתם יכולים לשחק עם המספרים ולהתאים אותם לתקציב האישי שלכם. אז נחזור לערכי הקצוות ההיסטוריים של איתריום בשנים האחרונות. נניח שבשנים האחרונות איתריום נע בין 8,000 ש"ח הכי נמוך ל-16,000 ש"ח הכי גבוה. אני מחלק את הטווח הזה ל4 נקודות כניסה, 8,000, 10,000, 12,000 ו-14,000. אם אנחנו היום בערך של איתריום מתחת לאחת מנקודות הכניסה, נניח ערכו היום 11,000, מה שאומר שאנחנו מתחת לשתי נקודות הכניסה העליונות נכנסים לשוק עם מנה אחת על כל נקודת כניסה. כלומר, כרגע שתי מנות נכנסים עם 40,000 שקל מתקציב נקודות הכניסה. אם איתריום ירד בהמשך מתחת ל10,000, ניכנס עם מנה שלישית של עוד 20,000. מתי נמכור? כפי ששמתם לב, יש לי פה שתי השקעות במקביל. השקעת DCP רגילה של נקודות של 5% בלי קשר לערכים ההיסטוריים, ועוד השקעת DCP קשיחה יותר לפי חלוקת נקודות. תחילה נדבר על השקעת ה-DCP הרגילה. מטרתה להרוויח מהתנודתיות, ולכן הפעם הראשונה שנכנסים עם 5,000 ש"ח היא כשירד 5% מהערך של היום או של הימים האחרונים. אם ירד בהמשך עוד 5%, אז אכנס עם עוד 5,000. תמיד אני מוכר כשעולה 5%. מה אני מוכר? את אותה כמות מטבעות שקניתי בנקודה הקודמת. וכמה הם שווים כעת? 5,250 ש"ח, כי האיתריום עלה 5%. אבל הרווח לא יהיה 250 בגלל עמלת הקנייה והמחירה. הוא יהיה בערך בין 100 ל-150, תלוי בבורסה ובגובה העמלה. וצריך לזכור שבסוף השנה הקלנדרית נשלם גם מס רווחי הון למס הכנסה כאשר נגיש את הדוח השנתי. ומה אם האיתריום רק עולה ולא יורד? מה אני עושה עם השקעת ה-DCP הרגילה? התשובה היא כלום, אני מחוץ לשוק. כל יום אני דוגם ערך מחדש. רק אם ירד 5% מהערך המקסימלי האחרון שמדדתי, אני נכנס לשוק. אם ממשיך לרדת 5%, קונה. אם עולה 5%, אז מוכר. המטרה היא כאמור להרוויח מהרלים. יצרתי פה מעין מפעל קטן של תקציב שמושקע לזמן ארוך, אבל מייצר לי בכל רלי רווח של כ100 שקלים. לקיחת רווחים מול צבירת מטבעות. לגבי תקציב נקודות הכניסה, שם ניתן לבחור בין לקיחת רווחים לבין צבירת מטבעות. נניח והשקעתי בנקודות 14,000 ו-12,000. אם אני רוצה לקחת רווחים, אני אמכור את כמות המטבעות שקניתי בנקודה של 12,000 כשאיתריום מגיע ל-14,000, ואני אמכור את אותה כמות המטבעות שקניתי ב-14,000 כשאיתריום יגיע ל-16,000. אם מאז שהשקעתי דווקא ירד ל-10,000, אז כאמור אשקיע את הנקודה של 10,000 ואז אמתין שיגיע ל-12,000 כדי למכור את אותה כמות שקניתי ב-10,000. אבל אם אני רוצה לצבור מטבעות, אזי אמכור בנקודת היציאה לא את כמות המטבעות שקניתי בנקודת הכניסה, אלא את הסכום בשקלים שקניתי בה, כלומר 20,000 שקל, ואת ההפרש בכמות המטבעות אני אשמור אצלי בחשבון,
ואתייחס אליו כאיתריום שקיבלתי בחינם. למשל, אם קניתי בנקודה שבה איתריום היה 14,000 ובנקודה שבה איתריום היה 12,000, כשיגיע חזרה ל-14,000 לא אמכור הפעם את הכמות שקניתי כשהיה 12,000, אלא סכום קשיח של 20,000 שקל, הסכום של הנקודה. החזרתי לעצמי את אותם ה-20,000 שקל, אבל נשארתי עם עודף באיתריום, שכאמור אני מתייחס אליו כאילו קיבלתי אותו בחינם, ואשמור אותו לתקופה שבה ערך האיתריום יהיה ממש גבוה. בצורה זו בניתי לי שתי תוכניות מקבילות להרוויח מאיתריום, ובהן התקציב עובד בשבילי בצורת השקעה מבוססת DCP. API ותוכנות אוטומטיות. עוד נקודה קטנה שאני רוצה לדבר עליה היא אוטומציה מותאמת אישית. חלק מהבורסות נותנות היום אפשרות ל-API, כלומר לפנות אליהן מתוכנות צד שלישי על ידי שימוש בטוקן לזיהוי. אם אתם מתכנתים או בעלי ידע בתכנות, נצלו זאת והשתמשו ב-API כדי לממש בצורה ממוכנת את אסטרטגיית ההשקעה שלכם, במקום לשים ולהסיר פקודות בצורה ידנית. אני מימשתי לדוגמה בקוד מבוסס Node.js באופן מדויק אחד לאחד את תוכנית ההשקעה שתיארתי לכם כרגע. במקום להסתכל עכשיו על שערי מטבע ולעקוב עם אקסל כדי לשים פקודות לפי השינויים, התוכנה עובדת בשבילי וכבר עושה את זה בעצמה ללא צורך בהשגחה צמודה שלי. אז לסיכום, מה היה לנו פה היום? למדנו למה צריך להשקיע כסף ולא להשאיר אותו בעובר ושב. למדנו את מושג נייר הערך ומושג הקרן. הכרנו בורסות ובתי השקעות ודרך אילו אפליקציות ניתן להשקיע. ראינו אסטרטגיות השקעה וכמובן שתחקרו עוד ותמצאו את האסטרטגיה המתאימה לכם. הבנו שבשוק ההון עובדים עם תקציב, תוכנית סדורה והמון סבלנות. ראינו גם את שוק הקריפטו ובמה הוא נבדל משוק ההון. ובעיקר הכנסנו לעצמנו לראש שכסף הוא מכשיר, משהו שעובד בשבילי, בתנאי שמנהלים אותו נכון. לפני שנעבור לטריוויה, אני מזכיר לכם ללחוץ לייק ולהירשם לערוץ. זה יעזור לי מאוד להעלות תכנים נוספים בהמשך. לסיום, נערוך כעת טריוויה קצרה על בסיס החומר שלמדנו. לכל שאלה 4 תשובות אפשריות, ועל כל תשובה נערוך הצבעה מי חושב שהיא הנכונה. שאלה מספר 1. מהי ליקווידיציה? האם היא קרן המחקה את מדד הבנקים? או שאולי זו ריבית אטרקטיבית? אולי זה אחד ממטבעות הקריפטו? או שאולי זו פקודת מחירה בכפייה? אז מי חושב שזו ריבית אטרקטיבית? או שזו אולי פקודת מחירה? והתשובה הנכונה היא אפשרות 4. ליקווידיציה היא פקודת מחירה בכפייה אשר מופעלת אוטומטית על מנת לצמצם אוטומטית הפסדים במינוף. שאלת טריוויה מספר 2. מה ההבדל בין מניה לאג"ח? אפשרות 1. מניה היא הלוואה פרטית לחברה ואג"ח היא חלק מבעלות על חברה. אפשרות 2. אג"ח היא הלוואה פרטית לחברה ומניה היא חלק מבעלות על חברה. אפשרות 3. מניה היא נייר ערך ואג"ח לא. אפשרות 4. אג"ח היא נייר ערך ומניה לא. אז מי אומר שמניה היא נייר ערך ואג"ח לא? אולי מניה היא הלוואה פרטית לחברה ואג"ח היא חלק מבעלות על חברה? והתשובה הנכונה היא אפשרות 2. אג"ח היא הלוואה פרטית לחברה ומניה היא חלק מבעלות על חברה. שניהם נחשבים לנייר ערך. שאלה מספר 3. איזה מטבע קריפטו נחשב למטבע יציב במיוחד? אפשרות 1. ביטקוין. אפשרות 2. איתריום. אפשרות 3. USDC. אפשרות 4. לייטקוין. אז איזה מטבע הוא יציב?
ביטקוין הוא יציב? יותר רצף מאיתריום, לא? עם לייטקוין? אולי USDC? אז התשובה הנכונה היא אפשרות 3. USDC הוא מטבע יציב, סטייבל קוין, הצמוד בערכו לדולר האמריקאי. שאלה רביעית. איזה מדד הוא בסיכון הנמוך ביותר מבין המדדים הבאים? אפשרות 1, מדד תל אביב 125. אפשרות 2, מדד תל אביב 35. אפשרות 3, מדד רשתות השיווק. ואפשרות 4, מדד ראסל. אז איזה מדד הוא הכי פחות בסיכון? מעניין. אולי מדד ראסל קשור איכשהו לאג"ח, והאג"חים הם בסיכון נמוך. אולי רשתות השיווק כי הן תמיד מרוויחות? והתשובה הנכונה היא אפשרות 1. מדד תל אביב 125 מכיל 125 חברות שונות ומורכב מ-90% מהחברות הגדולות בישראל. מדד תל אביב 35 גם כן יציב יחסית, אך פחות מתל אביב 125 כי הוא מורכב רק מ-35 חברות. מדד רשתות השיווק מורכב רק מרשתות שיווק, תחום אחד בלבד, ומדד ראסל הוא מדד של חברות חדשות בצמיחה והוא בעל סיכון גבוה למדי. ושאלה 5 האחרונה להיום. היכן ממוקמת הבורסה לניירות ערך בתל אביב? אפשרות 1, ברחוב אחד העם בתל אביב. אפשרות 2, ברחוב אחוזת בית בתל אביב. אפשרות 3, בקומה 49 במגדלי עזריאלי בתל אביב. או אפשרות 4, בבית אב גד בעיר רמת גן. אז איפה ממוקמת הבורסה? מעניין. אני זוכר שתמיד כותבים עליה שאחד העם, אז כנראה זה ברחוב אחד העם בתל אביב. אבל תמיד אני רואה את הבורסה כשאני נוסע בכביש ברמת גן. אולי ברמת גן? והתשובה הנכונה היא אפשרות 2. ברחוב אחוזת בית בתל אביב. בעבר שכנה הבורסה ברחוב אחד העם, ועדיין מכונה כך בעיתוני הכלכלה. מעולם היא לא שכנה במגדלי עזריאלי, ובבית אבגד ברמת גן שוכנת הבורסה ליהלומים ולא הבורסה לניירות ערך. עד כאן ההרצאה היום. מקווה שנהנתם, למדתם והחכמתם, וגם שנרשמתם לערוץ. נתראה בהרצאה הבאה.